עכשיו ברוך השם אתם חזרה בכל הגאולה, תוכלו להמשיך מה שעשיתם קודם, לחזק את עם ישראל לקראת הגאולה. בבקשה רב. בבקשה. בבקשה בן גדר. ערב טוב לכל מאזיני כל הגאולה. אני רציתי, קודם כל לפני שניגע באיזשהו ענייני דיומה, דווקא להתחיל מרבי שמעון בר יוחאי. נתחיל מספרי התיקונים שלו. אנחנו בעולם התיקון. אנחנו כולנו מאחלים לעולם מתוקן, כולנו מצפים לעולם מתוקן. אבל בעצם ההבנה שלנו צריכה להתחיל מנקודת השורש. מה היה הקלקול? מהו הקלקול? מה זה התיקון? כשמדברים על עולם התיקון, אנחנו באמת עם גלגולי הנשמות הולכים ומתקנים במשך ההיסטוריה, שיטה פיישנה, אנחנו מתקנים את חטא עץ הדעת, החטא הראשון, את החטא הקדמות. השאלה אם אנחנו מבינים מה היה החטא, ובואו נראה גם מה עושים זה בעולם, איך מבינים את העולם, איך הוא מבין את הדברים, ואיך הוא מטה אותם לכיוונים הלא נכונים כדי להפך. לגלגל השכת, עם ה-New Age, עם העידן החדש. אבל הייתי רוצה להתחיל דווקא מרבי שמעון בר יוחאי, עם קודת הקודש של הדבר. רבי שמעון בר יוחאי, בתיקון 66. אני אקריא ותרגם ויאמר את הדברים. אמר רבי שמעון, ואילון, בינון דמניחים להשתדל באורייתא, לאותם שמניחים את ההשתדלות בתורה. דעית מרבה, שנאמר בה, ולקח גם מעץ החיים. בעצם התורה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, היא עץ החיים, וכל מי שמניח אותה, להשתדל בתורה, כן, אז ואילון, כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי. כן, אז זה נאמר, ולקח גם מעץ החיים, על האדם הראשון אחרי שהוא חטא, הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן, ושלא ייקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. ופיקודין דילה, המצוות של התורה, דיון איבה דאילנה, שהם פירות האילן, דית מרבה, שנאמר על המצוות עצמם, ואכל וחי לעולם. ואילן בתר, ואזין בתר, אותם אנשים יקום לאכול מעט החיים, או לאכול מהמצוות, הפיקודים דילה, הפיקודים של התורה, ואכל וחי לעולם. אזין בתר אילין דמפת אילון, מסיטרה דנחש הקדמוני. הם הולכים אחרי מי שמפתה אותם מהצד של הנחש הקדמוני, להתמרלון, לאמרלון, השתדלו במלאכיה ומנן על כוכביה ושימשה בסיהרה. כן, שהנחש הקדמוני מפתה אותם לומר, השתדלו אחר כוחות רוחניים, אבל אחר כוחות הטבע, אחרי הבריאה ולא אחר הבורא עצמו. אחר המלאכים, שאמונים על הכוכבים, השמש והירח, ועל אילין דממנה על רוחים ושדים, ואותם שאמונים על הרוחים והשדים, למהבה כאלוהים יודע טוב ורע. וזה הנחש מפתה אותם, לומר להם, בואו תהיו כאלוהים יודע טוב ורע, תשתדלו אחרי שדים, רוחים, אילין, אחרי מלאכים שממונים על השמש והכוכבים, השמש והירח, ועליו יתמר, כה אמר השם למזבחים, ולמקטרים, לכוכבים ולמזלות, ולשמש ולירח, ולכל צבא השמיים, אשר לא ציוויתי. ראש ברוך הוא הזהיר, לפני המזבחים, המקטרים, לכוכבים, למזלות, ולשמש ולירח. כל דברי הנביאים היו, הקדוש ברוך הוא שולח אותם, ומזהיר מפני העניין הזה של העבודה הזרה. אנחנו, בספר רבי שמעון בר יוחאי, מפורש, מדגיש, שהחטא הוא חטא של עבודה זרה, והוא חטא של בגידה, לאכול מפרי המרד, שזה בעצם חטא העבודה זרה, למרוד בבורא עולם. ודא איהו דמני, קודש הבריחו לאדם, זה מה שאמר, שמנע הקדוש ברוך הוא לאדם, פקד אותו. ומעט הדעת, טוב הרע, לא תאכל ממנו. זאת אומרת, שהטוב מצד המלאכים, והרע, ומצד ה... שדים,
מגיה לבנה, מגיה שחורה, השבעת שדים, השבעת מלאכים, ההשתדלות אחרי הכוכבים והמזלות, ואחרי כל איתני הטבע, אחרי כל הברועים, ועל ידי זה האדם מתנתק מהבורא. כל מיני חוכמות טבע למיניהם. יש לזה גם השלכה בדורנו, כי הרבה אנשים היום בדורנו, בעידן החדש, בניו אייג', משתדלים, אחרי כל מיני חוכמות למיניהם שהם קשורים לחוכמת הטבע, אנחנו חושבים שזה דבר שקשור רק לאדם הראשון, אבל עדיין בדור שלנו, עדיין חוטאים בחטא הדעת, ועדיין מתאמצים אחר, הייתי אומר, דברים שיותר קשורים לבריאה ומתנתקים מהבורא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד אותו בצורה אל-טבעית, מעל לכוחות הטבע. גם מבקש מאיתנו, בניסיון של מעבר לדעת, גם מבלי שנדע. למה? כדי שנוכל לא לנצח את הדעת, לבטל את הדעת שהיא חמץ במידה מסוימת, בבחינת לסמוך על הקדוש ברוך הוא בצורה של להאמין בהשם, להאמין בהשם וחשבו להצדקה. זה אפילו במקום שזה קונפליקט או סתירה עבור התבונה האנושית. ודאי הוא דמני קודש בריחו, לאדם ומת הדעת עברה לא תוכל ממנו. כן? וישו, חייבה, ישו, ישו הנוצרי, החייב, והיה ומשתדל, וזהו היה משתדל. הוא רצה להעצים את עצמו, רצה להעצים את כוחו, משתדל בכל מיני כוכבים ומזלות ובכל מיני מלאכים ושדים והשבעה בשם שמות הקודש ובשמות תומה ממצרים כדי להעצים את עצמו ולהפוך את עצמו לאלוה. ודור אנוש ודור המבול ודור הפלגה זה היה חטאם. וקודש הבריחו עקר אלון מעל מעדן ומעל מעדתי. קדוש ברוך הוא עקר אותה מהעולם הזה מעולם הבא. ודאי הוא, ועל זה נאמר בבראשית, פרק ב' פסוק י"ז, כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. מות בעל מה דין, תמות בעל מה דעת. וחוב הדע, העבירה הזאת, החטא הזה, גרים חורבן בין מקדשה וגלות ישראל בין האומים, בעל מה והתקטלו מנה הוא. אז זו, נכון, אנחנו שואלים על מה עבדה הארץ, ו... ויש הרבה תירוצים בעניין, כן, שזה לעבודה זרה, גילוי הראש, שפיכות דמים, והלשון הרע. חז"ל מסבירים לנו שלשון הרע, או כנגד שלושת העבירות וכולי, אבל רבי שמעון בר יוחאי, בספר הזוהר, בספר התיקונים, מדבר ישירות על הבגידה בבורא, ובעצם ההליכה אחרי הנבראים כדי למצוא פתרונות לכל המאוויים האנושיים והצרכים האנושיים, כדי להעצים את עצמם, ובכך הם מתנתקים מהבורא, מתנתקים את הבריאה מהבורא. לא פונים אליו, לא מתפעלים אליו. וכל אחד, מזבח ומקטר, כל אחד היה זובח ומקטיר, והבו נחתין חיילים דלילה, והיו יורדים חיילות של מעלה, מלאכים, שדים, כן? וכד הווה נביא מעשר לאון, כאשר הנביא היה בא לישראל ומעשר אותם, כן? מה כתיב בהון? ולא שמו לכל הנביא והחוזה. מה כתוב עליהם? ולא שמו לכל הנביא ולכל החוזה. שואל רבי שמעון, ובמה הווה מעשר לאון? במה הוא היה מעשר אותם? הווה אומר להון דיהון חזרין בתיובתה, שיהיו חוזרים בתשובה. אומר להם, תחזרו בתשובה, וזה היה מעשר אותם. ואיליו, אם הם לא יחזרו בתשובה, אז שימו לב איך הנביא היה מצייר אותם, או היה מייסר אותם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה. ואינון, והם, היו מזלזלים בו. ואבו אומרים, ענן ומינן לאילן דהמנן על מיטרה, אנחנו וכפינן לו, אנחנו נכפה אותם, אנחנו נצווה עליהם. כפי שמונה על המטר, ונכפה אותם, ונחת מיטרה, להוריד מטר, כי אנחנו שולטים על מלאכי שמיים, אנחנו שולטים דברה על שדים ורוחות. וקודש הבריחו, אך לפלו להון, לממנן בשליחותי הוא, בגיני הוא. והקדוש ברוך הוא, החליף את שליחותם של המלאכים, החליף את שליחותם, כן, כדי שכאשר
שהם בעצמם יקראו למלאכים כדי להוריד מטר, לא ירד מטר. קטילון, הקדוש ברוך הוא, הרג אותם וחריב במקדשה בגינה יהוא. וגלו ישראל בין האומים דעלמא, ועם ישראל גלה בין האומות. ודע יהוא חובה, והחוב הזה, החטא הזה, באדם, דגרם לחיביה, מיטה עלה ולהיטטה. זה החטא של האדם הראשון שגרם לו מיטה, לא ולאשתו. ונפת אילון באו אילנה, שהוא פיתה אותם באילנה ואת הדעת טוב ורע. צריך להבין את זה עוד פעם, שורש התיקון, שורש הקלקול, על מה הוא עת הדעת טוב ורע, זה בדיוק אותו אילן. זה האילן שאלה מדבר רבי שמעון בר יוחאי. הדעת עוד הכתיב, יודע אלוקים, כי לא מוכל לכם מהנומות תבוטו. וגינדה, מה ניקוד שבריחו לברנש, במה שהורשת ההתבונן, אין לך עסק בנסתרות. אז זה הקדוש ברוך הוא פקד את האדם מה שהורשת תתבונן, אבל אין לך עסק בנסתרות. כדי באמת לתת תמונה רקע לפני כניסה לעניין שאני רוצה לגע בו, אמר רבי אלעזר, ממשיך לעזר בתיקון 66, אומר, אמר רבי אלעזר, במאה ונחתים אילים חילים, איך היו יורדים אותם חילות של מעלה למטה, מתגלים לפניהם. אמר לברי, אמר לו בני, מה את חשיב, דהבו נחתים, ודאי הרזה דאילנה דעת הדעה הטוב ורע. ודאי שזה, איך אתה חושב שמיור? זה ודאי שזה סוד של עת הדעה הטוב ורע. דלה עתיד קודשה בריחו לגל ילה, שהסוד הגדול הזה של עת הדעה הטוב ורע, הם כיצד הם יורדים, כן? הקדוש ברוך הוא לא עתיד, דלה עתיד קודשה בריחו לגל ילה, מפורסם לעלמה, אלא בני חבריי. הסוד הזה זה רק בין החברים, ועד דיית ידר עד המלכה משיח, עד שיגיע המלך המשיח, דרוש המלך המשיח, ואז הסוד הזה יתגלה. כיצד יורדים באמת אותם חיילות מעלה, יורדים למטה. אמר לה, כיוון דאיהו יתגליה בני חבריה, מה הניהו? כיוון שאתה, רבי שמעון, אבא של רבי אלעזר, מה שאמרת, שזה מתגלה בין החברים, אז מה באמת הסוד? אמר לה, בני, ממראה מותניו ולמעלה הווה טוב. את הדעת טוב ורע, ממראה מותניו ולמעלה הווה טוב. ממראה מותניו ולמטה הווה רע. ונבוכדנצר ידע את הסוד הזה, הווה ידע הווה. ואחי יביא צלמה, וכך הוא עשה את הצלם, הצלם שעשה נבוכדנצר. זה צלם שהוא בעצם חיקוי של עץ הדעת טוב ורע, ועם מותניו ולמעלה הוא טוב, ועם מותניו ולמטה הוא רע. ובאיש תמודע אילנה דטוב ורע. הדר הוא דכתיב, וזה מה שכתוב בספר דניאל, פרק ב', פסוק למד ב', רשע דדהב טב. הראש של אותו צלם שעשה נבוכדנצר היה מזהב טוב. חדוי ודרועוי, כן, הזרועות שלו, כן, הכתפיים שלו, הזרועות שלו, בכסף, מקצף. עד הכה, הווה מסית חד הטוב. עד כאן זה מצד הטוב, ומצד הרע, הלאה למטה זה יותר מנחושת, וברזל וחרס, הרגליים שלו, והמותנה ולמטה. וגינדה, אמר די דהב טב, לכן, באמת כתוב פסוק, שמזהב טוב, ממראה מותניו ולמטה הרע, הדר הוא דכתיב, מאוי וירקתי דנחש. שהמעיים שלו והירחיים שלו מנחושת, מסתרד הנחש הקדמוני. אנחנו רואים שנבוכדנצר ידע את הסוד הזה של עת הדעת טוב ורע, ובה הוא השתמש. אבל זה לא רק נבוכדנצר. זה נבוכדנצר וכל ההולכים בשיטתו. נבוכדנצר אתה, הוא בעצם, כל הסיפור של מגדל בבל, זה מה שעומד בראש, באידיאולוגיה, של אותו צלם המלכויות. הרעיון הוא חיקוי של אותו רעיון שקדם לו אצל נמרוד ואת אותה אידיאולוגיה שבסופו של דבר ממכן הייתה אצל פרעו עם הפירמידות. זאת אותה אידיאולוגיה. ומאה אילנה נחתין נשמתין דערב רב. מאותו אילן, מעת הדעת טוב ורע,
אחרי החטא של האדם הראשון, אז התערבב הטוב והרע והרע והטוב, ולכן לפעמים מגיע רע לצדיקים וטוב לרשעים, כי יש פה ערבוב. כך כותב על רבי משה דוד גמליאל, הוא כותב את הדברים מפורש, אבל זה שניגע, עץ הדעת טוב ורע, עצם החטא גרם לערבוב. ומאותו אילן של התערבבות, כן, יש נשמות ישראל הם עץ החיים, אבל הנשמות הערב רע באים מעץ הדעת טוב ורע, כמובן אחרי הערבוב. מהאילן הזה נחתין נשמתים דערב רע, ואינון בערבוביה דטוב ורע, שהם בערבוב של טוב ורע. וכמה נימין תליין מהאילנה. לכן אנחנו רואים שהאידיאולוגיה שלנו מוחד נצר, ובעצם נשמות הערב רע, הם הולכים באותו עניין, לא, הם הולכים באותו אידיאולוגיה של סדר עולמי, זה אותו עניין, זה אותה אידיאולוגיה. וכמה נימין תליין מהאילנה, כן? דיינון צבא השמיים, דיני מנן על כוכביה ומזלה, וכולו מעורבים טוב ורע. וכל אותם שממונים על צבא השמיים, הם כולם בעצם ממונים על הכוכבים, המזלות, הם כאילו קשורים בנימין לאותו אילן, והם מעורבים בטוב ורע. והבו ענפין תליין מהאי סדרה, מהאי סדרה, ויש ענפים שתלויים את הדעת ורע מהצד הזה ומהצד הזה, אילן ממיתים ואילן מחיים, אילן שדין מסדרה בשמאלה, ואילן מלאכין מסדרה בימינה, והבו ידעין כל גוונין בענפין דאילנה, דאינון מזלות וכוכבים. וכן, אותם דור ידע את כל ה... הם היו יודעים את כל הגוונים של כל הענפים של האילן, אילן הצוברה, ואיך שהם מצד שמאל זה מצד השדים, ומצד הימין ומצד המלאכים, והם ידעו כל מה שמחובר בנימים, כל הנימים הללו שמתפשטים מעץ הדעת הצוברה, ושולטים הכוכבים המזלות שבעצם מעורבים הצוברה, ואבו לקטין איסבין, הם היו לקטין הסבין, כגוונה דאילן גוונים, לפי הגוון של אותם גוונים, של לפי האילן, ואז עובדים דיוקנים, הם היו עושים כל מיני ציורים, כל מיני דיוקנים של הכוכבים המזלות, למשל מזל טלה, מזל קשת, מזל גדי, כפו מהו מזל, ואבו באה ננח טלה, הם רוצים להנחית את אותו מלאך, או את אותו, לא יודע מה, שינדלב, אז הם היו עושים כאילו צורה של הטלה, או של השור, או של הבתולה, או תאומים, כגון טלה, שור או בתולה או תאומים, דאי הוא צורת אדם דו פרצופים, דאי דיוקנה בנוקבה, או סרטן, או אריה, או מוזניים, או קרב, או קשת, או גדי, או דלי, או דגים, ואבו מקטירים לון, הם היו מקטירים להם, דאילן אסבין, בכל גוון, בכל חד כפום, גוון דילה לאלה. הם ידעו בדיוק איזה סוג אסבין, כל אחד לפי הגוון שלו למעלה, ואחי עבדו אב. אבו עבדים דיוקנים בצורת חמה ולבנה, מעושים דיוקנים בצורת כמו צורת חמה ולבנה ושיבה כוח בלכת, ואבו מקטירים לכל צורה, ואבו באה ננחת לעלמה, הם רוצים להוריד את המלאך ששולט עליו, את ה... כן? ובגינדה התמר עליהו ועליהם נאמר, ולכן נאמר עליהם כה אמר, השם למקטרים ולמזבחים, לכוכבים ולמזלות, לשמש ולירח ולכל צבא השמיים, שלא ציוויתי. אז אמר רבי אלעזר, בא ושואל את אחיו, אמר לה, מה היא למזבחים? מה זה למזבחים? אמר לה, לכל דיוקנה אבו עבדין, לכל דיוקן בנטלין בעירים או אופין, הם היו מקטירים, מזבחים להם, לוקחים בהמות, לוקחים עופות, תפו מהו מזל, תפי המזל ההוא, ואבו דבחין עליו, והוא מזבחים. ודאיו למזבחים, ואבו נחתין לון, והם יורדים אליהם לאדמה, אותם שדים, אותם מלאכים, וממללים עם ההון, ומדברים איתם. ואבו עבדי ראותי הון, ועושים את רצונה, והיו סוגדים לון, בני אדם היו סוגדים להם, והמנים בהון, ומאמינים בהם. אמר לה, במה יאבו נחתין? נחתין לון, במה הם היו מורידים אותם? אמר לו, בריא, רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, בן שלי, בני, אבו יודעים כל שם ההן דשמה מפורש. הם היו מורידים אותם דשמות המפורשים, כל השמות של השמות המפורשים, והם משביעים לון, הם משביעים אותם,
ולבטר עלין שמה מפרש בפורמהון ואילן דיוקנין, היו מכניסים את השם מפורש בפה של אותם דיוקנין, והדיוקנים הללו היו ממללים ומדברים. וזה בדיוק מה שעשה נבוכדנצר, שהשם השם המפורש היה בפיו של אותו צלם שאמר אנוכי השם אלוקיך, צלם המלכויות של נבוכדנצר. ודא איהו רזה דקרא והוצאתי את בולעו מפיו. וזה הסוד, סוד הבהירור של והוצאתי בולעו מפיו, שצריך להוציא בולעו מפיו, נפל שמה מפרש, ומיד נפל צלמה על הנפוי. ברגע שיוצא השם המפורש, נופל הצלם על פניו. אמר לרבי אלעזר, שאמר רבי אלעזר את המזבחי, איך אבי שמה דקודשה בריחו, מה ללבון? איך יכול להיות שהשם של הקדוש ברוך הוא, היה מלל מתוך הצורות הללו? אמר לברי, עליי יתמר, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה. אז זה נאמר, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה. אז הוא שואל אותו, אמר לה, וכי יחיל ברנש לאוליף שמה דקודשה בריחו, למגנה, יכול אדם ללמוד את שמו של הקדוש ברוך הוא לשווא, אמר לה, אין, אמר לו, כן. אז כגב נדע, מן דנאפיק מרשות היחיד ועין ברשות הרבים, כן? או דאפיק זרע מיני מאוד ברית קודש, עין ברשות נוחה. טוב, אני כבר לא אכנס לכל הנקודה הזאת, אבל זה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. הנקודה שאני רוצה לומר, זה בעצם שחטא עץ הדעת, החטא עצמו, הוא לא כל כך פשוט, זה בעצם העניין של להיכנס לחוכמות הטבע ולשקוע בכל חוכמות הטבע, לנסות למצוא פתרונות לכל המחלות ולכל העניינים שלנו, לא עם בורא, אלא בדרך טבע, דרך הנבראים, בצורה על פי הדעת והתבונה האנושית. לכן למעשה התיקון של חטא עץ הדעת, ואם נסתכל טוב אנחנו נוכל לראות שיש סדר, יש סדר מאוד מאוד מיוחד בתנ"ך. אנחנו רואים סדר בראשית מתחיל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה תוהו, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז יש לנו גם תוהו וגם בוהו וחושך ותהום. זה ארבעה קליפות. תוהו, בוהו, חושך ותהום. התהום זה קליפת נוגה. אבל שלושת הקליפות הטמאות זה תוהו, בוהו וחושך. ותהום, קליפת נוגה. ורוח אלוהים מרחמת על פני המים, זה כבר רוח אלוקים היא מעל הקליפת נוגה. מעל ה... איך אנחנו רואים בספר בראשית סדר? אנחנו רואים איך שאחרי שהאדם הראשון, האסון הגדול, השואה הראשונה בעולם, גירוש, האדם מגן עדן, וזה שורש כל החטאים. כמו שיש לנו, כמו שאנחנו מבינים טוב את, שמצרים זה שורש כל הגלויות, שורש ארבעת הגלויות, אנחנו מבינים שיש לנו גלות, יש לנו אחרי גלות, אחרי מצרים, יש לנו את גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות רומי, שזה ארבע גלויות, כנגד ארבע אבות נזיקין שיש לנו במסכת בבא קמא, ארבע אבות נזיקין, כנגד ארבעת הקליפות. השור, הבור, המפרף, האפר, כן? אותו דבר, גם כאן אנחנו רואים כבר בספר בראשית את הטוב, הבור וחושך ותהום. ורוח אלוקים מרחבת על פני המים. אנחנו יכולים לראות מה קורה כשאדם הראשון, שהוא, כאילו, אם אנחנו נגביל את מצרים שהיא שורש הגלויות לארבעת הגלויות, אז גם לפני כן, החטא שהגירוש של האדם הראשון מגן עדן, הוא שורש לארבעת השואות שהיו מיד אחרי זה עד תקופתו של אברהם אבינו. למה הם? דור אנוש, שליש מן העולם מוצף. אחרי זה דור נוח, כן? המבול. אחרי זה דור הפלגה, ואחרי זה דור סדום ועמורה. פשוט פעם ארבעה, אנחנו גם יכולים לראות אפילו מוטיבים יותר מדויקים, כשאנחנו מדברים על סדום ועמורה זה בחינת אש, אש וגופרית שהמציר הקדוש ברוך הוא עליהם. מבול זה מים. לראות את דור הפלגה, זה בעצם לבנים, מבחינת חומר ולבנים.
יכול להיות דור אנוש, כמו שאומר הרמב״ם בהלכות עבודת זרה, והוא מתחיל שהם חשבו שהקדוש ברוך הוא רצה שנכבד גם את הסתרים ועם אותו לשתף, זה בחינת הרוח. כן, יש לנו את ארבעת היסודות, ארבע בחינות, דור אנוש בחינת הרוח, דור המבול זה מבחינת המים, חטאו בתאוות. יש לנו את הבחינה של דור הפלגה, שזה לבנים, חול, עפר. ויש לנו את האש, שזה בעצם דור סדום ועמורה. ארבע אבות נזיקין, אותו דבר, חוזר על עצמו. אז הגירוש מגן עדן, כמו שאמרתי, מקביל לבחינה של מצרים, ולכן מצרים היא התיקון של חטא צדד. שם מתחיל התיקון, שם הקדוש ברוך הוא מתחיל ליצור, והקדוש ברוך הוא, כבר אנחנו רואים בסדר של התנך, אנחנו רואים מתי מופיע אברהם אבינו, עם הקליפה הרביעית, אנחנו רואים עם דור סדום ועמורה, והקדוש ברוך הוא מנהל משא ומתן עם אברהם אבינו, שהוא בחינת התיקון, הוא אורות התיקון, שמתחילים באברהם אבינו, אורות תמה, כן? אורות התיקון, שמתחילים, כן? עם ישראל הוא בכלל נחשב לאורות תמה, אורות התיקון, אלא מקובלים קוראים לזה אורות המתפשטים מהמצח, כן? אבל תיקון לשבירת הכלים, אבל הנקודה היא שזה מתחיל בהיסטוריה מאברהם אבינו. השורים מראש המנה, ראש המאמיני, שמתחיל התיקון. ידוע העניין שאברהם אבינו ושרה באו לתקן את הנפש של אדם הראשון, אדם וחווה, ויצחק ורבקה באו לתקן את הרוח, ויעקב ורחל ולאה באו לתקן את הנשמה, הנשמה זה האבות הקדושים. ואחרי בחינת תיקון התיקון הזה שהם עושים, תיקון היחיד, אז בא התיקון השבטי, כן. אחרי התיקון השבטי, אז יש לנו את התיקון של הלאום, ובעזרת השם באחרית הימים, אז יש לנו את התיקון של תיקון עולם. אבל כמובן זה מתגלגל דרך עם ישראל ודרך האבות הקדושים, דרך השבטים. וכך מתגלגל התיקון. שעד עכשיו הוא היה התגלגל דרך יחידים, ואנחנו יודעים שהתנך מספר לנו איך בדיוק עובר שם השם המפורש, ואיך בדיוק עובר ברוכה דרך השושלת עד שמגיע לאברהם אבינו. 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, ועשרה דורות מנוח עד אברהם אבינו, כן. אנחנו רואים סדר. הנקודה היא שכשאנחנו מסתכלים על אברהם אבינו, אז אברהם אבינו הוא ראש המאמינים, אז קשורים לראש המנה. אז כדי להבין מהו התיקון, וכאן אנחנו באמת צריכים להתמקד. שמעתי משל נפלא, שמישהו סיפר אותו, אבל סיפר אותו בצורה, סיפר את זה דווקא, שמעתי את זה ברדיו. הוא יפה, שנתן לי חטיפה, משתמש בזה לרגע. תראו לעצמכם שאדם מטפס הרים, יודע לטפס הרים, יש לו טיפס הרים וגבעות, ויש לו יכולות, הוא יודע, סנפלינג, הוא יודע להיאחז כמו שצריך, בזיזים, והוא שואל את החברים שלו אם לטפס את ההר הגבוה ביותר בעולם. אחד מחברים שלו אומר, אתה בטוח יכול, מה? אחד מחברים אומר לו, אל תעשה את זה, לא זה מסוכן, אף אחד לא הצליח, וזה. חברים שאמרו לו, תשמע, אתה זה משהו מיוחד, תעשה את זה. והנה הוא ככה מטפס, זורק את החבלים שלו, מתחיל לטפס, ושלושת רבעי הר אין לו בכלל בעיה, הוא מטפס בקלי קלות כי הוא רגיל לטפס הרים. מגיע לרבע האחרון של ההר. הרבע האחרון של ההר הוא כבר האוויר דלביל, קשה לנשום. הצוקים שם הם חלקים, קרח. הוא ככה נאחז, האצבעות כופות לו, כבר מוטש מכל העלייה עד למקום שהוא כבר כן היה רגיל, הוא כבר הוציא את כל כך, את רוב חותר. אז נאחז, נעשה ככה, איזשהו שלב כבר הידיים מלאות דם, כי הוא נאחז עם האצבעות, ונסה לתפוס ככה בתוך בזיזים עצמם, וכבר קשה לו מאוד עם הטיפוס. והנה, אוטוטו, הוא כמעט מגיע לפסגה, ואז באיזשהו שלב הוא נאחז באיזשהו זריז,
ממש קרוב קרוב לפסגה, הוא מצליח להגיע עם הראש כמעט לפסגה, אבל הוא רץ את הזיז, נאחז בו, פתאום נעקר ממקומו ומתחיל לנוע לכיוונו, והוא עוד רגע מתגלגל, מסתכל למטה, ופתאום את הפחד, את החרדה של החיים שלו, קולט מה הולך לקרוא בעוד כמה שניות, פתאום הוא פונה לקדוש ברוך הוא וצועק, ריבונו של עולם. תראו לעצמכם שפתאום הקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו, בני, מה רצית? ריבונו של עולם, תעזור לי, רק אתה יכול לעזור לי, אני אין לי סיכוי, אני כבר עזיז כבר, ותכף כל הסלע הזה שאני אוחז בו הוא כולו הולך ליפוף עליי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה סומך עליי? ובודאי שאני סומך עליך. אתה מאמין בי? ובודאי, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין רק לך. למי אני מאמין? אם אתה מאמין בי, אתה סומך עליי. בעיניים עצומות, מעל הטבע, אתה עזוב את הידיים. מה, אני עזוב את הידיים? איך אני עזוב את הידיים? אני גלגל לי כל ה... אתה עזוב את הידיים. האם אתה סומך בי? זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. הנקודה היא שהקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם אבינו בדברים שהם סותרים את התבונה האנושית. מה הוא אומר לו? לא, לא, כי ביצחק יקרה לך זרע. חשבו שביצחק יקרה לך זרע. כן? הוא אומר, הולך תקריב את יצחק. עליהו לי לעולה, בנך, יחידך, אשר אהבת. זה הרי קונפליקט, הרי סתירה. אם הוא משתמש בתבונה, בדעת שלו, אז, כן, אבל אולי מבטל את הדעת שלו. זה אומר, רגע, ריבונו של עולם, אתה הבטחת, אתה סותר את עצמך, זה לא מסתדר מבחינת התבונה האנושית. אם אני אמדוד אותך במדדים של מטר וסנטימטר, ליטר ומושגי היסוד שיש לי בתוך העולם הטבע, אז אתה סותר את עצמך, מכיוון שכך, הרי אין פתרון, נכון? לכן, אתה לא שומע בכוחה. לא, אברהם אבינו לא עושה את החשבונות האלה. הוא מבטל את החמץ הזה שנקרא דעת, כי הוא עושה תיקון לחטא את הדעת. כשראה הקדוש ברוך הוא שאברהם אבינו לא רק מגלה אותו ואת קיומו, כי היו גם הרבה אנשים גם לפני אברהם אבינו, גם בדור אנוש ידעו שיש הקדוש ברוך הוא. ולפני דור אנוש בכלל לא שיתפו. ידעו שיש הקדוש ברוך הוא. ורק בדור אנוש התחילו לשתף. אז מה הייחודיות של אברהם אבינו? גם נוח האמין באשר. אבל הייחודיות של אברהם אבינו זה שהוא החליט לתקן את החטא של האדם הראשון, לצאת למסע של מה? של ביטול הדעת ועבודת השם מעל הטבע. להפקיע את עצמו. זה קדוש ברוך הוא אומר לו, זה מתפגנות שלך. זה, הוא גם עוזר לו כדי להסביר לו מה ראית. כן, אברהם אבינו... בשאלה גם מתקשר, היה הצטגנין, כתוב שאברהם אבינו, ההיסטרולוגין היה תלוי לו על צווארו, מקום מלחם מזרח ומערב, היו באים אליו וישאל אותו, כך אומר המדרש, הוא היה האסטרולוג הגדול ביותר. הוא ידע את כל חכמת הכוכבים והמזלות. ובא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, למרות שדווקא הניסיון הגדול הוא לא לאדם שאין בו דעת, אלא אדם שכבר כן היה בו דעת, ולמד את כל החוכמות הללו, והכיר אותם לאשורם, וידע בדיוק, ואז הקדוש ברוך הוא יוצא מכל זה, אני הרבה מעבר לזה. אברהם אבינו, שהוא הכיר את בוראו, זה לא שהוא הכיר סתם את בוראו, הוא הכיר את האל-טבעיות, את השליטה האל-טבעית, תראי גם של בורא עולם ביקום. ותדעו לכם שבאמת, באמת, באמת, כל אומות העולם, כל הבעיה שלהם, זה המלחמה נגד האמונה הזו של... שהיסוד הזה של האל-טבעי, כי באמת כל העניין של העידן החדש זה אמונה בכוח עליון, אבל אמונה בכוח עליון של הטבע. הם טוענים שיש כוח עליון, אבל הכוח עליון הזה הוא כוח טבעי, וגם היטלר הבין את זה, והוא כותב מפורש בספר שלו שהיהודים, מכיוון שהם כפויי טובה כלפי הטבע שיצר אותם, אז הם יועדים לכיליון, כיוון שהם חיים בצורה אל-טבעית, אבל בעצם הטבע הוא זה שיצר אותו, כי הוא לא מאמין באל-טבעי. אז זה לא רק היטלר, זה כל העידן החדש, תיאוסופיה, האנתרופוסופיה, בכלל הסנטולוגיה, כל הקצות של העידן החדש, וכל הרעיון שלהם זה בעצם רק הטבע שולט. הכוח העליון של הטבע זה אומר הכוחות הרוחניים הברואים, הכוח העליון של הטבע ברא את עצמו.
הם לא רואים מעבר, הם לא יכולים להבין אמונה על-טבעית. זה לא, זה נתון לאברהם אבינו ולבניו, זה יסוד וזה גרעין, זה שורי מראש הבנה. איך אנחנו מקבלים אישרור מראש המנה, מראש המאמינים? מי זה ראש המאמינים? אברהם אבינו. הוא יורה לנו, הוא יורה לנו אמונה. ואמין בהשם, וחשבה לו להצדקה, הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא בא ורואה שאברהם אבינו מתעלה מעל כל חוכמות הבריאה וכל חוכמות הטבע, ואומר לו, אני משליך את האמונה, כל יהבי על הקדוש ברוך הוא, שלך על השם יהבך ויוכל כלכה, אבל לא רק בעניין של כלכלה ותרנסה, אלא ביטחון, הכל מעל הטבע. אם הכל מעל הטבע, אז אין חשבון לדעת. הדעת, התפקיד שלו באמת, הוא רק להוביל אותנו, להבין את המוגבלות שלנו, ולהוביל את המוגבלות של האמונה, שהיא רק תלויה בדעת, כדי להוביל אותנו אל האמונה האמיתית, שהיא בכתר, היא מעל הדעת, ולא להתקע בדעת, כי הדעת היא מתחת לכתר בספירות. וכל זמן שלא הבנו את זה, אנחנו נשארים עדיין, טוב, ספירת הדעת, אבל אנחנו עדיין לא, כן, לדעת, גם ספירת הדעת היא לא דבר פשוט, זה לדעת שהדעת עליון היא הרבה מעבר לדעת אנוש, אבל הנקודה היא של להיות מסוגלים לעבוד את השם מעל הדעת, זה הבחינה העליונה, זה בחינת כתר, זה בחינת ביטול, בחינת הכתר נקרא עין. ספירת המלכות נקראת יש, נקראת אני, כן? אז ספירת הכתר נקראת עין. לעין כמו שעה זה ביטול, ביטול הגמור. אנחנו, כמו שאמרתי, הנקודה היא שאברהם אבינו בא והוא רואה את כל הדורות באים ומקלקלים, והוא רואה מה קרה כשנמשכה האנושות אחרי הדעת, ועד לאן זה הגיע, זה שפתאום עם התבונה שלהם רוצים לנתק את הבריאה מהבורא בדור הפלגה, ופתאום בדור המבול הם מחליטים שהם יותר חכמים והם ינצחו, והם ישלטו על ידי שליטה במלאכים, על ידי שליטה בברואים רוחניים שדרכם עובר את השליטה. כשראה אברהם אבינו לאן הוביל הדעת, עד לאן כשהוא ראה את דום והמורה ומנסה ככה לנהל מסע ומתן עם גדול וכדי להציל, אבל זה הכל תוצאה של חטא עץ הדעת. והגיע לשיא של הרוע עם הדעת. ואז אברהם אבינו מחליט לרוב ולתקן. לכן אברהם אבינו בכל מקום שהוא הגיע, הוא גם נטע עץ. הוא בא לטוע עץ, כל מקום הוא בא לנוטע עץ. למה הוא נוטע עץ? ספר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אמר לנו שבעצם אברהם אבינו, הוא למד את התוואים של כל ארץ וארץ מבחינה אסטרולוגית, מה שולט עליה ומה, והוא הגיע פתאום, כשהוא בא להתבונן בחבל ארץ אחד, שזה ארץ ישראל, הוא לא הצליח להשיג את סודה של ארץ ישראל. ואז כאשר הוא ניסה באמת להתאמץ מאוד מאוד מאוד, הקדוש ברוך הוא בא והתגלה לו ואמר לו, הולך לך. כדי לגלות לו את הסוד הגדול הזה של שהקדוש ברוך הוא ישירות, והוא זה ששולט, האל-טבעי שולט בארץ ישראל. הנה השם בלוקחה בבראשית השנה. מראה לו, אחרי שהוא עמד על כל מקום שבה הגיע אברהם אבינו, הוא בא ונוטע עץ כדי לראות האם פה היה גן עדן מחובר לארץ, האם מכאן יתחיל שורש התיקון של עץ הדעת. אז הוא, זה היה כל עניינו, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, כשהוא הגיע לבאר שבע, והייתה אש על מבאר שבע. וגם אנחנו רואים בפרשה שלנו, בפרשת חיי שרה, אנחנו רואים שהפרשה מדגישה, רבי שמעון בר יוחאי מרמז על זה, שכאשר קנה אברהם אבינו את המכפלה ואת שדה המכפלה, אז כן, ואת כל העץ אשר בה. גם כן, כל העץ. אברהם אבינו בעצם כל מקום נטע עץ, ולכן הזוהר מספר לנו שאותו עץ שנטע אברהם אבינו, אש של באר שבע, זה לא היה עץ רגיל, כשהיו מגיעים אורחים, אז אברהם אבינו היה לוקח את האורחים האלה, כדי לדעת אם ירא שמיים או לא, שם אותם בצל העץ. אם העץ היה מצל עליהם, היה יודע שהם צדיקים. אם לא, הוא לא היה מצל עליהם, אם הוא נפב יורדים, ולא, הוא לא היה מצל עליהם. הנחל שעבר שם, ואם הוא היה משפריץ ממימיו עליהם, סימן שהם לא טהורים כדי לטהרם. אם הנחל היה עובר בנחת, אז הוא יודע שהם צדיקים. כך מספר רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, כשאברהם אבינו, באמת כל העניין שלו הוא לבדוק באיזה חבל ארץ
היה החיבור של העולם העליון עם העולם התחתון, קודם החטא של אדם הראשון, לפני שהתפרד עולם האמצעים עולם המטרה. כן? אומרים חזר שקודם החטא של אדם הראשון, טעם העץ היה כטעם הפרי, היית אוכל מהגזע, היית יכול לטעום את הפרי עצמו, כי לא היה הפרדה בין עולם האמצעים בעולם המטרה. אחרי החטא של אדם הראשון, התפרד עולם האמצעים בעולם המטרה. ולכן עולם המטרה זה בעצם גן עדן, ואילו כאן זה עולם האמצעים, פה זה עמל, ופה זה הפרוזדור, וכאן עמלים, ושם מקבלים שכר. אבל זה כמו, שאמרתי, זה אוטוסקופיה, זה נשמה שנפרדה מהגוף, והשכינה ששכנה בעולם והסתלקה, והאבות הקדושים עמלו להחזיר את החיים לעולם, את השלמות, את השכינה הקדושה שתשכון חזרה פנימה ותגיע לתוככי העולם, תחזיר את הנצחיות שבה. חדש שמן כסדן כמו בגן עדן מקדם. הדור שלנו נמצא בשלבי, אברהם אבינו מתחיל את הבירור, אבל מתחיל את הבירור הזה, כמו שאמרתי, נושא את הקנט החטא של אדם הראשון, את הקנט הנפש, אחרי זה האבות הקדושים, אחד אחד, כל אחד בתורו, בעניינו. לכן גם כן תשימו לב לרשי שאומר שרבקה נכנסת לאוהל, אז פתאום אותו ענן שהיה קשור מעל האוהל בתקופתה של שרה, חזר, והנר היה דלות מיום שבת לערב שבת, והאישה הייתה מתברכת מיום שבת לערב שבת. כל הדברים האלה מסמנים את מה שאישה צריכה לעשות, את התיקון של, כן, נידה, חלה, הדלקת הנר, מה שחווה צריכה להתקן. והתיקון ששרה התחילה, יצחק הבין שרבקה צריכה להמשיך את התיקון. הוא רוצה לבדוק אם באמת היא ראויה לבצע את התיקון יחד איתו, של תיקון אדם הראשון, של אדם וחווה. וזה בדיוק הרעיון של יצחק, שמספר לנו רש"י במילים פשוטות, אבל העניין הוא שבעיקרון האבות הקדושים רצו לתקן את החטא של אדם הראשון. זה היה כל עניינם. אז זה היה החטא של אדם הראשון. זה לא שבדור שלנו זה לא קיים. הקרב הוא יותר גדול בדור שלנו, הגיע לעוצמות אדירות של, והוא מתפרץ היום בצורה מבהילה, שבני אדם ממש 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 מחפשים את עצמם עם כל מיני דרכים וחוכמות למיניהם ושיטות רפואה למיניהם כאלה ואחרות, דווקא מתוך חוכמות של העידן החדש, שהם בעצם כל כולם, איך מתחילים כל הכתות, כל הכתות שקיימות היום כמעט מתחילות מדבר אחד, מתחילות להסביר את התנ"ך בשיטתם, לפי שיטתם, ומסבירות שאדם הראשון בגן עדן היה שבוי תחת האמונה העיוורת ושל שם הוויה. הם היו בגלל הדרך של שוטים. היו חסרי דעת, בבלי דעת. ובא הנחש ונתן להם את הידע. והוא נתן להם את האור כביכול. בא, ככה קוראים לזה, לוסיפר, הסמך מהם. והוציא אותם, נתן להם את הדעת טובה. כדי למד אותם כיצד להיות אדוני העולם, שליטי העולם. וייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. הכתות לא מסבירות את זה בצורה שלילית, את הנחש, או את ה... הן מסבירות את זה הפוך, הנה, בא סוף סוף הנחש כדי להוציא את האדם מהשבייה תחת האמונה והבורות והנבערות אל הנאורות. איך הם רואים את זה? קוראים לזה המוארים, האילומינטי, המוארים. אבל זה בעצם מתהפך להם גלגל השכל לגמרי. הם טוענים בעצם שהתנ"ך, מכיוון שהם אנשים חסרי אמונה, נטולי אמונה, וכל העניין שלהם, בכלל הם לא יכולים להבין את האל-טיבי, אז הם מייחסים את הספר התנ"ך כאילו נכתב על ידי חכמי, זקני חכמי קדם, איזשהו שהניחו איזשהו סוד או קוד, כיצד להפוך בעצמם להיות אלוקים, להשתלט על האנושות כולה. אז זה, על הנאורות הזאת הם מדברים. וכמובן, אנשי האמונה הם מבחינתם נבערים מדעת, הם אנשים שעדיין נמצאים שבויים תחת האמונה חס וחלילה, אפרה לקומיו, כביכול באותו גן עדן של שוטים. אותה אמונה. וכך מתחילים כל הכתות כדי להפוך גלגל השכל. והטעות הזאת היא טעות שהיא נפוצה היום בעולמנו. כל הכתות של העידן החדש. מה שהן מנסות לעשות זה בעצם לגרום לכך שהאדם יפסיק להאמין בעל טבעי ויחטא בחטא את הדעת ולהחטיא את האנושות כולה
בית הדת, ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים מכל התורות החדשות ומכל החוכמות החדשות שמתפזרות היום בעולם, שגם אם יש להם איזשהו משהו טוב ורע, הם מעורבבים הרי מטוב ורע. גם אם יש להם איזשהו שמץ טוב, לא לחפש פנינים בהשפעה. האדם צריך פשוט להבין שלא שם אנחנו צריכים למצוא את הצורות. הצורות שלנו, הקדוש ברוך הוא עושה לכל המעשים. השם עושה לכל המעשים. הוא מרכז הבריאה, לא אנחנו מרכז הבריאה. וישנה איזושהי חוכמה שמעמידה את האדם במרכז הבריאה, כבר תדעו שזה פונה מאמא השם. שאנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא זה שנמצא במרכז הבריאה, ואותו אנחנו עובדים, והוא עושה לכל המעשים. וכל ענייננו זה לעבוד אותו, ולהתבטל אליו. לא בצורה טבעית, לא בצורה עתית, גם אם זה דורש מאיתנו הרבה מעבר. גם אם זה, גם אנחנו לא מבינים, גם אם אנחנו סובלים, גם אם אנחנו באושוויץ. זה ניסיון, אבל העם היהודי מסוגל, יש לו נשמת אלוה ממעל, מנדה נפח, מדילה נפח, מתבחיותו, מפניותו, ויש לו נשמת אלוקה. לכן העם היהודי מסוגל. העניין הוא בירור, זה כל העניין. אבל השאלה איך עושים את הבירור הזה? אנחנו יודעים שרבי ישראל בעל שם טוב חידש משהו בענייני הבירור, שכיצד למחוק את הקליפה מן העולם. מה זה חידש? הוריד את החוכמה העליונה הזאת בדרגות יותר, שאנשים יוכלו יותר להבין אותה. ו... כך כותב אריה קפלן, הוא כותב בספרו, כותב, ידוע לכל כי עיקר עבודתו של הבעל שם טוב הייתה כרוכה בעליות נשמה. אחד המסמכים המעידים על כך הוא האיגרת לגיסו רבי גרשון, ששהיה באותה עת בארץ ישראל. גם אם אין באיגרת זו תיאור של השיטות, היא מצליחה היטב לתת מושג של הרמות הרוחניות שהשיג הבעל שם טוב. אז מה בעצם, מה נכתב באיגרת של הבעל שם טוב לרבי גרשון? מה הוא כותב לו? זה היה בשנת דף קוף זין, 1746. כותב הבעל שם טוב לרבי גרשון, עשיתי השבעת עליית הנשמה כידוע לך, וראיתי דברים נפלאים במראה, מה שלא ראיתי עד הנה מיום עומדי על דעתי, מה שראיתי ולמדתי בעלותי לשם בלתי אפשרי לספר ולדבר אפילו פנים על פנים. אך בחזרתי לגן עדן התחתון וראיתי כמה נשמות החיים והמתים הידועים לי ושאינם ידועים לי בלי שיעור במספר, וראיתי אותם ברצון ושוב לעלות מעולם לעולם דרך העמוד הידוע לדפן בשמחה רבה וגדולה אשר ילאה הפה לספר וכבד האוזן הגשמי משמוע. וגם רשעים רבים חזרו בתשובה, ונמחה להם עוונותיהם, באשר שהיה עת רצון גדול, שגם בעיניי יפלא מאוד כמה וכמה נתקבלו בתשובה, שגם אתה ידעת אותם, והיה ביניהם גם כן שמחה רבה מאוד, ואלו גם כן עליות הנ"ל, וכולם כאחד ביקשו ממני והפצירו בי עד בוש, באומרם לרום מעלת כבוד תורתך, חנמך השם בדינה יתירה להשיג ולדעת מעניינים האלה. אימנו תעלה, להיות לנו לעזר. כותב, לעזר ולצעד, כן? במחמת השמחה הגדולה שראיתי ביניהם, אמרתי לעלות עמהם. ביקשתי עם מורי ורבי שלי, שאלך עמי, כי סכנה גדולה לי לך ולעלות לעולמות העליונים. כי מיום היותי על עומדי לא עליתי בעליות גדולות כמוהו. ועליתי מדרגה אחר מדרגה עד שנכנסתי להיכל משיח, ששם לומד משיח תורה עם כל התנאים והצדיקים, וגם עם שבעה רואים. ושם ראיתי שמחה גדולה עד מאוד, ואני יודע לשמחה מה זו עושה. ראיתי סובר שהשמחה הזו חס ושלום על פטירתי מהעולם הזה. הודיע לי אחר כך שאני נפטר עדיין, כי הנאה להם למעלה כשאני מייחד ייחודים למטה על ידי תורתם הקדושה. אבל מהות השמחה איני יודע עד היום הזה. ושאלתי את פי משיח, מתי את אמר? מתי באת אני? וישיב, בזאת תדע, בעת שיתפרסם לימודך ויתגלה בעולם ויפוץ ממנותיך החוצה,
מה שלימדתי אותך והשגת. יוכלו גם הם, האחרים, לעשות ייחודים ועשות כמוך. ואז יוכלו כל הקליפות, ואז יוכלו כל הקליפות, ויהיה את רצון וישועה. ותמדתי על זה, היה לי צער גדול בריחות הזמן כל כך. כי מתי זה אפשר להיות? אך ממה שלמדתי ביותי שם, שלושה דברים סגולות, ושלושה שמות הקדושים, ובהם בקל ללמוד ולפרש, ונתקרר דעתי. וחשבתי אפשר שעל ידי זה יוכלו גם אנשי גילי לבוא למדרגה ובחינה כמותי. דהיינו, ביותם יכולים לעלות וילמדו וישיגו כמו אני. ולא ניתנה רשות כל ימי חיי לגלות זאת. ביקשתי עבורך ללמד אותך, ולא הורשיתי כלל. מושבע ועומד אני על זה, אך זאת אני מודיעך, והשם יהיה בעזריך לנוכח השם דרכך. ואל יליזו בעת תפילתך ולימודך. כל דיבור ודיבור במוצא שפתיך תכוון ליחד, כי בכל עוד ועוד יש עולמות ונשמות ואלוהות, ועולים ומתקשרים ומתייחדים זה עם זה, ואחר כך מתקשרים ומתייחדים האותיות ונעשה תיבה. הם מתייחדים ייחוד אמיתי באלוהות, ותכלול נשמתך עמהם בכל בחינה ובחינה כנאמר לאל. מתייחדים כל העולמות כאחד ועולים, ונעשה שמחה ותענוג גדול לאין שיעור. בהבינך, בשמחת חתן וקלה, בקטנות וגשמיות, וכל שכן במעלה עליונה כזו, בוודאי השם יהיה בעזריך, ובכל אשר תפנה תצליח ותשכיל, תן לך חכם ויחכם עוד. מה שכל הבעל שם טוב, תולה את כל עליות הנשמה, את הגילויים הגדולים, שהוא עשה, כמובן בהתבודדות שהוא הגיע אליה, אבל בעיקר בדורנו, שאין לנו את היכולות לעשות את העליות נשמה ולדעת את הסודות העליונים, הללו לגלות אותם ולראות אותם בעולמות עליונים, כדי לבטל את הליפות, כמובן. אז יש שם את המקובלים שעושים ייחודים וכולי, אבל מה אנחנו עושים הפשוטים יכולים לעשות? הרב, נכנס שנייה, אני מחייך, כי מסתבר שבדור הזה יש בכמה מקומות, איך אני אגדיר את זה, חוזרים בתשובה, שיש להם קהילות קטנות, אם זה בחולון, אם זה במקומות אחרים, ואתם רואים איזה בחור ב-32 יושב בפנים עם פנים חמורות, וכל החוזרים בתשובה בסביבו, הוא עכשיו בליד נשמה. ואני מדבר רציני הרב. זה פשוט הזוי לשמוע כמה מקומות בארץ היום, כל מיני חוזרים בתשובה, שלא יודעים יש להם אפילו 10 שנים בתשובה, לא יודע מה הם יודעים, וסביבם בחורים, וכולם כמובן חזות חרדית, לומדים, מתפללים, והרב, מי זה הרב? אחד בגיל שלהם ש10 שנים לפני זה 7 שנים שלהם חזר בתשובה, הוא עכשיו בליד נשמה, לא להפריע לו. טוב, אתה יודע, אני, בדור שלנו, שמישהו יגיד כזה דבר, זה אמורה גדולה. אבל בוא נאמר שהבעל שם טוב כן נותן לנו איזשהו כלי לדור שלנו. הוא כותב, יתבודד תמיד מחשבתו עם השכינה, שלא יחשוב מחשבה אחרת. רק יגיד תמיד דעתו אותה ויבקש שיהיה שכינה תדבק בו. זה מה שצריך לבקש, שהשכינה תדבק בו. הוא אומר תמיד במחשבתו, מתי יתקש ישכון עם מי אור השכינה. אור קודש הבריחו שכינתי, כי קודש הבריחו שוכן, שישכון בתוך השכינה הקדושה, וקודש הבריחו שכינתי, כן, בייחוד מלא, ישכנו בתוכי. זה הרעיון שלפחות, שיבקש אדם, שירצה. הרי כל העניין הוא להוריד את השכינה הקדושה, והקדוש ברוך הוא, כשהורים, שכנתי בתוכם, איפה הוא שוכן? בתוך שכינתו הוא שוכן. אז קודש הרכו שכינתי, אתה צריך לבקש אתם שהוא בעצמו, כן, שכנתי בתוכם, אז מה יותר פשוט מאשר לבקש בכל מקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, כן? אז צריך להזכיר את שמו, מה זה להזכיר? במחשבה, בלבקש את השם, כן? בכל ליבי דרשתיך, כן? אז אדם שמבקש זה סוג של תפילה, אבל איך אפשר לבקש? כל הרע שיש היום, כל הבלבול שיש היום, אדם צריך לעשות איסולציה ולבודד את כל הרעשים החיצוניים של העולם. לתפוס לעצמו, התבודדות זה לא מקום,
זה לא חייב להיות ביער, זה לא חייב להיות, דוד המלך היה עושה את זה מתחת לצדין, אבל העניין הוא שאפשר לעשות את זה בכל מקום. בכל מקום שהאדם מסוגל לנתק את עצמו לפי היכולות שלו, וכל אחד לפי היכולות שלו, ואם הוא צריך להיות יותר חיצוני, אז שיהיה יותר חיצוני, יותר פנימי, אז יותר פנימי, אז לפעמים זה לא תלוי במקום, כי האדם עם היכולות שלו לבודד את עצמו, את עצמו מהסביבה, ולהיות רק עם הקדוש ברוך הוא, וכאילו להקרין לו אהבתו, התבודדות, אני לא יודע מה להגיד, אתה לא צריך להגיד הרבה, אתה צריך להביע, הנשמה אוהבת מהקדוש ברוך הוא, כי יוצאת מהגוף היא כל כולה, אין סוף של אהבה לקדוש ברוך הוא, היא בטלה אליו, אתה צריך להביע את האהבה, להביע את עירת השם שלו ואת חרדת קודש, גילו ברעדה, שהוא רוצה להתחבר. כן, אהבה ועירה. שני כנפיים, זה מה שהוא אומר, זה מה שהוא אומר כאן. להתבודד תמיד מחשבתו עם השכינה, שלא יחשוב מחשבה אחרת. רק אני מתייחד עם השכינה. ייחוד. ייחוד, כן, אם אישה לא נשואה, הוא אסור. אבל כמו שאתה, אבל עם השכינה הקדושה, כן, עם קודש ריחו שכינתי, זה בדיוק העניין של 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 לעשות קניין, של לעשות של של להתחבר. ולכן כשהחיבור הוא חיבור אסור, אז אנחנו רואים שאסור להתייחד עם אישה שהיא לא נשואה. אבל מכאן גם אפשר ללמוד שעצם הייחוד, עצם ההתייחדות עם הקדוש ברוך הוא, אז זה מעשה. זה מעשה שהוא מעשה של חיבור, ולכן שהחיבור החיבור אסור, אז זה אסור, אבל החיבור הזה הוא חיבור מקודש עם הקדוש ברוך הוא. אז כאן האדם צריך ללמוד שיש כוח לכוח לנושא של ההתבודדות, להתחבר לקדוש ברוך הוא, ובסך הכל גם ישתוק, הוא לא חייב לדבר, הוא לא, גם השתיקה, כן? לא ברעש השם, לא, אבל עצם החוויה של להיות עם השם, של להתבטל את השם, הביטול הגדול, דווקא ביטול הדעת, ודווקא אם דיברנו בדיוק איך עושים, אז אדם צריך לעורר בעצמו שאני רוצה לעבוד את השם בכתר, באמונה מעל הדעת, ומוכן למסור נפשי, ולא משנה אם זה יהיה סתירה בקונפליקט תודעתי או לא, כי אני לא עובד עם הדעת. אני לא עובד עם כוח התודעה שלי, צריך לסייע לי להגיע לדרגה הגבוהה יותר של אמונה בלתי תלויה בעליל, בשום חשבונות. אבל אם היא נשארת ברמה של דעת, אז כמו שאמרתי, היא לא יגיעה למקום הרצוי. יש אנשים שיכולים להאמין בקדוש ברוך הוא, הם עשו חשבונות, הם הלכו לסמינרים, הם ראו הוכחות, והם הגיעו מתוך חשבונות. אני לא אומר שזה דבר שלא נכון לעשות. זה דבר טוב להתחיל. באמת, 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 מה שצריך להיות, שאדם מאמין אמונה בלתי תלויה בקדוש ברוך הוא, זה האלף, זה היסוד שלו, ואחר כך, על ידי הדעת, הוא מרחיב את האמונה הזאת, ומעצים אותה ומכה שורשים באותה אמונה אל-טבעית, מיד נחזיר את הרב. אנחנו חזרה בשידור הרב. אמרתי שבהתבודדות, אז העבודה האמיתית שלנו, בעצם אנחנו צריכים להגיע לאותה דרגה גבוהה, לנסות, להשתדל, לדרגת האמונה, מתוך חום הלב, מתוך אהבה ויראה, לדרגת הביטול, שבה אנחנו מבטלים את הדעת. אז מה זה אומר? הדעת יש לו תפקיד. התפקיד שאנחנו... איך צריכים להיות הדברים באמת בצורה נכונה? דבר ראשון, שאדם מוטמע בו האמונה, האל-טבעית, וירושה לנו מאבותינו. אברהם, יצחק ויעקב, אהבה המסופרת
לפנים יותר. כמו שאומר בעל התניה, היא ירושלם מאבותינו, והיא אמונה על טבעית, כי זה ניתן גם בבנים. לא רק בגנטיקה הביולוגית יש עוברים תכונות, גם בנשמה היהודית, בביולוגיה הנשמתית, הרוחנית, עוברים תכונות מהאבות הקדושים לתוך, יש אהבה מסותרת שהיא לא רק אהבה, האמונה על טבעית שהיא קיימת אצל כל יהודי, ירושה לנו מאבות אבותינו שעשו בקניין אברהם יצחק ויעקב. ואלא מה? שהיא מסותרת. ומה שצריך לעשות עם הדעת זה להוציא אותה את אותה אמונה על טבעית, להוציא אותה מהכוח אל הפועל, להעצים אותה ולהקות שורשים, ולא להישאר בבחינת דעת, אלא להוביל אל האמונה האל-טבעית הזאת בשיא השיאים, באמצעות, בסיוע הדעת, אבל לא להתקע עם הדעת. הדעת של עצמו לכן משיח רב מעל הדעת. איך אומרת הגמרא מסכת סנהדרין? למה הוא מעל הדעת? כי הוא מעל הדעת. זה בחינה של כתר, זה בחינה של ביטול, זה בחינה של אל-טבעיות. כשאדם נתקע עם הדעת, זה חטא את הדעת, מה שנקרא, הוא עדיין, בסדר, אז כאדם, יש כמה דרגות גם כן בעניין הזה, זאת אומרת, של, בסדר, עדיין, זה אמונה עדיין שלא הגיע לאן שהיא צריכה להגיע. יש אנשים שנמצאים רק בדעת אנוש, יש אנשים שנמצאים בדעת, אוקיי, דעת אלוקים על פני דעת אנוש, אבל כל פנים, גם דעת אלוקים על פני דעת אנוש, צריכה להוביל אותנו לאמונה אל-טבעית, שבסופו של דבר אנחנו נוכל למסור את הנפש באושוויץ, בלי חשבונות, מעל הטבע. רואים רע, רואים טוב, שיביתי השם נגדי תמיד, כן רע, כן טוב, אנחנו מבינים את זה. אם אנחנו נעשה מוות הקדוש ברוך הוא בצורה מותנית, אבל כשטוב אנחנו נעבור לטוב, כשרע לנו, פתאום נראה שטועה ונגיד, רגע בוא נה, איך זה יכול להיות, מה, לא יודע מה, תינוקים, עניינים, לא מבין, אז רגע, זה לא מסתדר לי, אז אני לא. אז זה לא יכול להיות. האמונה שלנו צריכה, והקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו בניסיונות בעולם הזה, כדי לזכות אותנו בקונפליקטים תודעתיים, כי אנחנו נמצאים בעולם התיקון, ואנחנו מתקנים את מה? את הדעת. אז כדי לתקן את הדעת, אנחנו נעמוד בסתירות אל מול פני התודעה שלנו. וכל אחד שיעמוד בסתירות אל מול פני התודעה שלו, פתאום הוא רואים רשעים מצליחים, וזה, למה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? הקדוש ברוך הוא מוריד אותם בניסיון, שרשע וטוב לו, צדיק ורע לו רשע וטוב לו, ועל כל פנים אתה עובד את הקדוש ברוך הוא בצורה בלתי מותנית מעבר לדעת. כדי לתקן, כדי לדעת. שאם לא כן, אתה לא מתקן את הצדת, אתה פועל רק בהתניה, לפי אתה מבין, אתה מבין, אתה עובד אותו, אתה לא מבין, אתה לא עובד אותו. איך אתה תקשור את כוחות הנפש שנמצאים מעל התודעה שלך? הרי האדם הוא לא רק שכל, הוא לא רק דעת, הוא הרבה מעבר, יש לו הרבה כוחות, איך תקשור אותם, איך תחבר אותם אל האלוקות? התשובה היא, על ידי זה שאתה עובד בצורה בלתי מותנית ולא הדעת, יהיה, או ביקורת התבונה, היא זו שתגביל את עבודת השם שלך. רק אם זה עובר את ביקורת התבונה שלי, אני עובד אותו. לא עובד ביקורת התבונה שלי, אני לא עובד אותו. אני מבין, אני כן עובד. לא מבין, אני לא עובד. לא, זה לא ככה. בדיוק התיקון שחד לזה, זה ביטול הדעת, ולכן אנחנו בפסח מבטלים את החמץ, אנחנו, כי מה אנחנו רוצים? מבטלים את החטא. איזה חטא? חטא הקדמון. את הדעת, הכל עשר בחינותיו. עבודת הבירור, כמו שאמרתי, היא בעיקר, זאת אומרת, נעשית על ידי התבודדות, אבל אנחנו יורים, אנחנו עושים פה נקודתית את כל העניין הזה של דעת ככלי כדי לשרת את האמונה הטהורה, האל-טבעית, בהשם, ולפתח אותה. וזה מלאכת הבירור. הרב, נגעתם פה נקודה מאוד מאוד רגישה, שמנו לב שבתקופה הזו הרבה מאוד אנשים יש להם את הבלבול, הם שופטים, רבנים, גדולי דור, לפי המחשבות שלהם. בדיוק נגעתם פה בנקודה מאוד רגישה שצריכים ללכת ולדעת שהם בעצם הולכים לפי הזרקורים, לפי גדולי דור, ולא משנה
מה נראה לנו במוח שלנו כהגיוני. זה נקרא אמונת חכמים. אמונת חכמים, אז הרבה פעמים אנשים בדור שלנו הם חושבים שהם הרבה יותר חכמים. זה גם בעיה, אז כבר אין, אין יותר גדולי דור, הם גדולי דור, אפילו באופן טבעי הוא גדולי דור, זה בעיה. כן, ממש ככה. רבו הדעות ורבו המחלוקות, ו... כן. וככה תורה נעשית הדרים הדרים, ו... לא פנים, במלאכת הבירור כותב רבי משה דוד בעלי, דע כי קליפת נוגה, יש לנו את שלוש קליפות הטמאות, אבל שלוש קליפות הטמאות הן בעצם הן אסורות, כן? מה זה אסור? שור, הן לא יכולות להיות הקדושה. קליפת נוגה היא מוזרה מאוד בהתנהגות שלה. היא יכולה לחטוף מהקדושה ולהעביר לסיטרה, יכולה לחטוף מהסיטרה ולהעביר לקדושה. היא חותכת. ובעצם זה לאט החרב המתהפכת. ודע כי קליפת נוגה היא סוד תיקלה דעשיקת נשמתין, לאט החרב המתהפכת. ולפעמים חוטפת וגוזלת מיד הקדושה, לפעמים חוטפת מיד הקליפה וחוזרת אל הקדושה. העניין הזה, שכדי באמת לעשות תיקון, ההתמקדות שלנו, בעצם גם החטא של אדם הראשון, במה הוא חטא? הוא חטא בקליפת נוגה. כי ופירוש הרב משה דוד בעלי כותב את הדברים, הוא אומר ככה, שיט אלפי שנין ועלמה כנגד ששת ימי המעשה אשר ברא אלוקים לעשות, והכל יגעים ועמלים, גם בני אדם וגם בני איש יחד עשיר ואביון, גם בעלי חיים שאינם מדברים, וכל ענייני העולם, הכל עמלים במלאכת הבירור. כל העולם זה בעצם בירור אחד גדול בעולם התיקון, מבררים ומבררים ומבררים. אלא שיש הרבה אנשים שהם עמלים, אבל הם אינם יודעים למה הם עמלים. כי אם חכמי לב בלבד, שהם מבינים את העמל של הבירור, כחכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך, וזהו היתרון שיש לחכם מן הכסיל. והטיפשים אינם מבינים ואינם יודעים למה עמלים, דומים אל הבהמה ממש, וזהו עניין אדם בעיקר ולא יבין ממשל כבהמות נדמו. כי אדם שיש לו, יש לו השכל היקר, ואינו נותן אל ליבו להבין, נמשל כבהמות נדמו. כן, אני רוצה לומר מה זה נדמו, דוממים, ואין להם הכוח, כוח הדיבור, כמו שיש אל האדם, לפי שאין להם הבנה ורוח הקודש צובחת, תבינו, ואחר נדבר. אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר שבעצם כל העניין זה להבין. אתה צריך להבין מה אתה עושה. אתה עושה כאן תיקון של חטא עץ הדעת. וכל הקלקול שהיום יש בדור, או כל קלקול שיש לכל אותם הדורות, דור, אנחנו אומרים על נמרוד שהוא הכיר את הבורא, ידע אותו, ועשה נמרוד בו. לכן הוא נקרא נמרוד. בואו נמרוד. הוא קורא לעולם נמרוד. נמרוד בו עולם שמכיר בו. אבל זה נמרוד, כן? כנגד ראש המאמינים, שזה אברהם אבינו, יש לך את נמרוד. שבא אברהם אבינו ואומר, לא, בוא, זהו, תכיר את הבורא, בואו נעבוד אותו בצורה אל-טבעית. כן, בא נמרוד ואומר, לא, בואו ננתק את הטבע מהבורא, את הבריאה מהבורא, ואנחנו נעבוד את הטבע. כשחטא אדם הראשון, כבר ידוע שנתערבו איבריו באיברי האדם הבליעל. מה קרה? היה פה יבוב. ברגע שחטא עץ הדעת, אדם חטא בחטא עץ הדעת, אז החלק העליון שאומר רבי שמעון בר יוחאי שהוא טוב, והחלק התחתון, נתערבבו. אז כל עץ הדעת הוא כולו טוב ורע. ומשם נשמות איבריו. כך אמרנו רבי שמעון בר יוחאי. כשחטא אדם הראשון, כבר ידוע שנתערבו איבריו של אדם הראשון באיברי האדם הבליעל. כל איבר ממנו באיבר שכנגדו בקליפה. וכל אחד מיוצא חלציו יש קצת מאותה קליפה, מאדם של אדם הראשון, יש קצת אותה קליפה הנוגעת לשורשו. והוא סוד היצר הרע שלו. לכל אדם יש יצר הרע. כל אדם
היצר הרע שלו, מאיפה הוא נוצר? איך הוא נוצר? הוא בעצם אותה שורש הקליפה שהוא היה כלול באדם הראשון. כשהאדם הראשון היה באיבריו של האדם הראשון, אז באיבריו של האדם הראשון התערבבו באיבריו של האדם הבליעל על ידי החטא. היצר הרע הזה צריך לשעבדו ולכבוש אותו תחת רשותו, לעשות רצון קונו. והוא שנקרא חמור שלו. זה החמור. גם אני ורוכב על חמור, הכוונה היא שהוא, זה לא מה שאנחנו מבינים, זה, אני ורוכב על חמור, פשט הוא שמשיח בן דוד, הוא מנצח בעצם הראשון, את החמור שלו, את החלק שלו באדם הבריאל. שזה בחינת ה... כן? שהוא צריך להכניע ולרכוב עליו. והוא סוד מה שכתוב באברהם אבינו שחבש את חמורו, כלומר שקפה את היצר הרע שלו לעשות רצון קונו, בעניין העקדה. גם חבש מלשון רפואה, כמו שמצינו, לא זורו ולא חובש, כי רפואתו תלויה במה שישתעבד אל היצר הטוב, והתייחד עמו לעשות רצון יוצרו. הוא צריכים לברר את היצר הרע ולשעבד אותו תחת היצר הטוב, שהוא מחלקו של האדם הראשון, שהוא יבטל אליו ויעשה רצון קונו, שאדם הבליעל לא יוביל את האדם, את החלק שיש מהאדם הראשון, כן, ויכניע אותו, אלא הפוך, אלא החלק מהאדם הראשון הוא זה שיכניע את החלק שיש מאדם הבליעל, שהוא היצר הרע, וישעבד אותו לעבוד את בורא עולם. ואז יש פה מכפלות כוח, ואז זה שני כוחות סוס. והוא סוד גם כן מה שכתוב בעניין המשיח, אני ורוכב על חמור, כמו שדרשנו במקום אחר, כך הוא אומר, בעצם אני ורוכב על חמור, משיח בן דוד, כמו שהאדם הראשון חטא, וזה בעצם כל האדם הבליעל, אז משיח בן דוד, בעצם על תקן את החטא של האדם הראשון, הוא בחינת תיקון כל היצר הרע בכללו, שבעצם כל האדם הבליעל, הוא תקן, תיקון כל האדם הבליעל, החזרתו. ואדם אחד חטא, ובסופו של דבר בעולם אחד מתוקן, שלמות התיקון על ידי משיח בן דוד. וכותב, זה מה שדוד וואלי בעניין הזה, כותב סוד גדול. הוא אומר, כבר ידוע שקליפת נוגה היא היותר קרובה אל הקדושה, וממנה עובר השפע אל התחתונים. והוא סוד מה שכתב המשורר, מנוגה נגדו עבר עברו ברד וגחלי אש. כלומר, מנוגה שהוא נגדו, ממש כי היא הקליפה הממותקת והנאחלת עם הפרי, אז היא ממש מנגדו של כוחות הקדושה. אך דעת, כי היא תקלה דעשיקת נשמתים. זאת אומרת, היא המשקולת שעושקת את הנשמות. היא אלעת החרבה מתהפכת, ולפעמים היא הכלולה מכל המגרעות של כל שאר הקליפות. ותשע ארץ שנמשכת למטה ונגרעות אחריה. זאת אומרת, הקליפת נוגה יכולה להיות או הגרועה מכל הקליפות, או מתמתקת והופכת להיות ממש נוגה כאורת, היא הופכת לקדושה. והוא סוד אדם הראשון שהיה מושך באורלתו, שכאשר נמשכת ונגררת אחרי, כי קליפת נוגה היא סוד הפריעה שמתכוותת ואינה נזרקת לגמרי. הרי סוד האורלה הרי אנחנו זורקים אותה והיא ממש נזרקת לגמרי, וקוברים אותה. אבל הפריעה, כן, אז היא מתכוותת, היא לא נזרקת לגמרי. אך כשאדם הולך אחר יצרו, הקליפה הזאת היא רכה ונוחה להתמתק לפי טבעה, עד רבה, כשהוא חוטא היא יורדת למטה על העולם ממש ומתקשה יותר מכולם, לפני שהיא כלולה מכולם וכבד עליה פשעה. הרי שהקליפה הזאת לפעמים היא כעוברה בתכלית הכיור, ולפעמים היא נאה כל כך שדומה אל הקדושה ממש. והוא סוד מה שאומר המשל לפי ההמון, שהשטן לא כל כך קאור כמו שמדמים ומציירים אותו. והשטן כידוע הוא סוד קליפת נוגה שמפתה ומפתין. אם האדם מתפתה, כן? אחרי שהוא פיתה אותו, אותה קליפה נעשית כאורה כל כך ממעשיו הרעים, עד שעומדת עליו וממיתתו ברשות העליונים. ואם האדם עומד בניסיונו, כמו פטן חרש שאתם אוזנו, הקליפה הזאת מתמתקת על ידו, עד שחוזרת אל הקדושה ממש. ואז נוגה קאות יהיה. ומברכת גם היא לאיש הזה שנמתקה על ידו. והוא עושה עוד מה שכתוב בברכות, בברכות יוסף הצדיק,
גם ברכות תהום רובצת תחת. מה זה גם ברכות תהום רובצת תחת? כי אם אנחנו זכרנו, בספר בראשית אמרנו, כן, תוהו בוהו חושך ותהום. תהום זה קליפת נוגה. אז גם תהום רובצת תחת זה הקליפה הרביעית שקליפת נוגה. ותכף מיד סמיך ראה ורוח אלוקים שהיא הקדושה קרובה אליה, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. מיד אחרי תהום, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. ממנה מתברך הצדיק שהוא עומד בניסיונו. ורוסו גם כן אמרה מזל, מלאך רע עונה אמן ועל כורחו. וגם מה שכתב החכם, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו, ישלים אותו. כן, אז זה הרעיון של הבירור. אנחנו גם, כשאנחנו נוגעים סוד הבירור, עסוקים בו 6,000 שנה. ומחכים ומאחלים לגאולה, ובעצם הבירור הזה לא נגמר עד שיחלו הנשמות מהגוף. מה זה עד שיחלו הנשמות מהגוף? עד שיסתיימו כל הנשמות להיוולד מאדם הבליעל והתבררו אפילו מהרגלין, האדמת ורבים ברגלין, עד שאפילו הניתוצות שנמצאים בעקביים של אדם הבליעל יצאו ממנו והיוולדו. מיד נשיב את הבנין הסור. ראו, אתם איתנו לקו? ראו, אתם איתנו לקו? אוקיי, אנחנו בחזרה בקו. אנחנו דיברנו על נושא של סוד הבירור, שבמשך 6,000 שנה אנחנו עמלים כולנו כדי להביא את הגאולה בסופו של דבר, תקן את החטא של אדם הראשון, ודיברנו על העיקרון של לעבוד את השם מעל הדעת, ושהדעת, כל התכלית שלה זה להוביל, להקות שורשים, האמונה האל-טבעית הזאת שיש לה יהודי, שהיא תבואה לנו ומורשת לנו מאבות אבותינו, והיא אמונה מסופרת בתוך חיינו, וירשנו אותה מאבותינו, וצריך להוציא אותה מהכוח אל הפועל באמצעות הדעת, ולהוביל אותה לגילוי גמור, ולהעצים אותה עד לכדי אמונה של בחינת כתר של ביטול גמור של מעל הדעת. ואמרנו שיסוד הבירור, הקראתי כאן רבי משה דוד ולי שהוא כותב על עם ישראל, כותב, ואגב אורך הדע, כי זה סוד מה שכתוב, כי חלק השם עמו, כפי שישראל הוא מסוד הפנימיות ממש, ששם האדון וקדושתו, כי מן המעציל נשתלשלו וירדו למטה כל הנאצלים, מהמעציל, מהקדוש ברוך הוא, ירדו למטה כל הנאצלים, ונתלבשו לפי ירידת העולמות, כי זיל בקרתא זיל בנימוסה, ולכן בעולם הגופני צריכה קדושת המעציל בסוד נשמות להתלבש בלבוש גופני. יש השתלשלות, וההשתלשלות הזאת מלמטה למעלה, מקדושת זו של הקדוש ברוך הוא, כן, מתלבשות נשמות בגוף גשמי בעולם הזה. וזה ממש כשם שהתלבשה החיצוניות, שהיא סוד הקליפה, כדי לברר ממנה ולהוציא מידה, להוציא מידה, והבנים מתעסקים עם לכת אתכם, וזה כל העניין של עם ישראל, שהם הבנים, בנים אתם והשם הלוקחם, שמתעסקים עם לכת אתכם, מלכת הבירור, ואחר כך, בגמר, מלאכתם חוזרים לשולחן אביהם, לפרימה על עליהם יוכלו. כל ענייננו זה בעצם סוד הבירור. ובבירור עצמו, כשאנחנו מדברים עליו, יורדים טיפה יותר לרמת המיקרו, להבין מהו הבירור, אז יש סוד גדול, והסוד הגדול הזה זה ששבעה דרכים. איך אנחנו רואים? הכל בסוד סוד השביעיות. מה הסוד של השביעיות? סוד הוא כזה, הבירור הוא בסוד השבעה, כי שבע יפול צדיק וקם. מהו הטעם של זה? כי שבעה דרכים מתפרשים מן היסוד, קדוש של החיצונים. מהיסוד,
אל החיצונים ישנם שבעה דרכים. ברת הדכתיב, והיכהו לשבע נחלים והדריך בנהלים. וגם זה סוד, בשבעה דרכים ינוסו לפניך. כמו שקיבלתי מדודי המשכיל הרמח"ל, וזה סוד, השבעים שרים משורש זין דרכים. יש שבעים שרים לשבעים אומות. מאיפה? מאותם שבעה דרכים. כן? שבעים אומות, כן, בעצם שבעים שרים שבעים אומות, שבבחינה שולטים בחיצונים. כן? אבל בעצם מאיפה הם יונקים? אותם שבעה דרכים שקשורים ביסוד. כשאדם נופל באחד מהדרכים הללו, הוא נותן בעצם כוח לאותם שרים של שבעים אומות. אנחנו יודעים גם שהרי הקדוש מדבר על זה ש... לאום מלא מי אמת, אז הוא מסביר לנו שיש 70 שרים והסמך מהם עומד בראשה. ושמנגד, מיכאל שר ישראל, וכאשר עם ישראל עולה, אז 70 שרים יחד עם הסמך מהם יורדים. וכאשר ההפך אז החיילה, אז ההפך. כי לאום מלא מי אמת. והשבעה דרכים הללו הם בעצם שבעה דרכים שקשורים ביסוד. לכן היסוד הוא בהחלט שמירת היסוד, ומה שאומר רבי נחמן מברסלב, הוא מדגיש את העניין הזה, שרי כל צדיק וקם, אז מדובר על זה שבעצם שמירת היסוד היא אחד מהבירורים היותר גדולים, כי משם בעצם יניקים החיצונים, בשבעה דרכים. אני לא רוצה להעלות את ה... לעלות, אבל אני רוצה להסביר מהי עבודת הבירור, ואחרי זה באמת לא לגלל קצת בעניין הדיומה, אני אמר ככה, עניין הבירור הוא נעשה על ידי המברר. אז הוא כותב דבר מעניין, הוא אומר שהמברר, מי שזה לא יהיה, אדם שמייחד, אדם ש... אדם הצדיקים, האבות הקדושים, באחרית הימים המשיחים, כל מי שמברר. צריך לדעת שהעניין הוא כך ממש, שחובשים את הקליפה על המברר, בכל הניצוצות הגלועות ממנה. וכשהקליפה הזאת היא בהתחלה, יש בה טוב. יש בה רע, יש בה טוב. אבל לכן בתחילת הבירור רטובה ורכה, ביותה מלאה מכל טוב. אבל במשך זמן הבירור, שזה 12 חודש, שהמברר מוריש את הניצוצות מקרבה בכוח אל שהוא ימין המברר, הקליפה עצמה הולכת ומתייבשת בצער גדול של המברר. את המברר עצמו עובר איזשהו צער, אבל היא הולכת ומתייבשת, ועל ידי הצער הזה, אם היינו יודעים מה הוא שווה, מהו צערו של משיח, או מה זה הצער הזה שיש לו אותם צדיקים, הם בעצם מרוקנים את הקליפה מלחלוכיותה ומהניצוצות שבה, ומותירים אותה יבשה לגמרי. היא נשארת בקליפתה בלבד, וכל הטוב יוצא ממנה מעט מעט, עד כלות י"ב חודשי הבירור. שאז נשארת יבשה לגמרי, כולה רע ולא טוב כלל. ואז נזרקת אל האשפות, וישראל עושה חיל, ורזה דקולה יבש חציר נבל ציץ. ואז מיד ציבות רב, דבר אלוקנו יקום לעולם. כל העניין הוא באמת, עבודת הבירור היא נעשית. לפעמים כשמבררים, אני יודע מה, את האמת משקר, ומראים שהשקר נבנה שם על איזושהי נקודת אמת, מוצאים את נקודת האמת ומפילים את כל הבניין, ומוטטים אותו, של דתות זרות, של אידיאולוגיות לא נכונות, של השקפות עולם, של שיטות פסולות. אתה מבין, רוני, מה שאני אומר? רב, אני, לא רק שאני מבין, גם המאזינים מבינים מה שאתה אומר. רב, מאחר ובתקופה הזאת אנחנו רואים כל שני וחמישי איזה שם חדש שטט. קאוצ'ין, מוח אחד, מדרגות, מגירות, שקוף, כל יום יש שם חדש. אז כולם רואים את כל העבודות זרות האלה, והתפירות שמגיעות. ולנו שזה מגיע בעצם מהסדר העולמי החדש. נכון. נכון, זה בדיוק מגיע מאיפה? מנבוכדנצר, שהבין בדיוק, אתה מבין? זה בדיוק מגיע מאיפה, מאותם אידיאולוגיות של בריאה ולא בורא, של לפנות לנתק בריאה מהבורא, ואיפשהו למצוא
למצוא פתרונות בתוך עולם הטבע לכל ה... אני יודע, אנשים פתאום מתחילים לדבר עם השרים שלהם, במקום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, עם כל מקרות תהילים, אנשים כמו מתחבר להשם, או להבין שהכוח האמיתי ששוכן בתוכן זה הכוח האל-טבעי, שבגלל לא עם ישראל שורד ולא בגלל שום כוח אחר, כי קודש ברוך הוא נמצאים בתוכנו, כן, ושכנתי בתוכם, כשמי בקרבו, שוכחים לרגע מהו מקור הכוח של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מקור הכוח. אין לנו כוח אחר. והכוח הזה זה קודש הבריאה. היהודים אמיתיים אפילו לא דבקים בגלל הכוח, הם דבקים בגלל עצמותו, להתבטא לעצמותו, לא בגלל הטוב שלו. לא בגלל שאנחנו רוצים את הטוב, אלא פשוט מאוד אנחנו בטלים לעצמותו. כי הוא נקודה. כי אנחנו בטלים לעצמותו, כי אנחנו בטבענו בטלים לעצמותו. לא בגלל, אין בגלל. לא בגלל טוב ולא בגלל, גם אם זה, גם אנחנו נעבור מה שלא נעבור, הנשמה, זה שיורד לחיים, היא מוכנה בשביל הקדוש ברוך הוא לעבור את הכל. לחיות בכל ממד, בכל מושג, בכל סבל, בכל מצב, למענו. באהבה. בביטול מוחלט. בלי תנאים. היא לא מתנה. כל פנים, כדי שתבין מלאכת הבירור, דע שעניינו הוא בסוד המחשבה ממש, כאמר רמז"ל, והכל ניצוצים במחשבה התבררו. אבל מה הפשט במחשבה? זהו הטעם שהמברר צריך למעט בדיבורו כל ימי בירורו, לפי שמגמתו ומלכתו הוא להוציא הניצוצות הבלועות כבר. וזה נעשה על ידי העיון והמחשבה, לא על ידי הדיבור. כי עד רבה, הדיבור הוא מפי ניצוצות אחרות, מחזיר את החיות לבגרים מתים, ולא נכון לעשות כן. לכן עצם ההתבודדות, שאדם עושה, מה הוא עושה בה בהתבודדות? לא יודע מה אני עושה בהתבודדות. מה אני אגיד להשם? מה אני אגיד לו שאני רוצה שהוא ייתן לי, לא יודע מה, מכונית, אני צריך מכונית, אני צריך אוטו, אני צריך לא יודע מה, הקדוש ברוך הוא, הב. כן, בסדר, יש הרבה צרכים לאדם. אבל מה התכלית של עבודת הבירור? מה היא בעצם? מה זה ההתבודדות? ההתבודדות זה עבודת הבירור. בשיא השיאים של לברר, לברר את, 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 את האמונה שלנו כהוראה מכל חוכמות הטבע, לעשות, כמו שאמרתי, בידוד מחוכמות הטבע, האיסולציה, וביטול כלפי קודש הבריאה. שהרי בתחילת הבירור, חופשים את הקליפה, מלאה מן הניצוצות העשוקות על ראש המברר. בזמן ובמשך הזמן של י"ב חודש, שהם ימי הבירור של כל קליפה וקליפה, עד שהקליפה האחרונה של השנה הזאת היא קליפת הראש. זה מתחיל מהרגליים. הולך המברר ומוציא את הניצוצות על ידי העיון והמחשבה שלו, והקליפה עצמה הולכת ומתייבשת מפני חוסר לחלוחית הניצוצות, וכשהיא יבשה לגמרי, שלא נמצא בה עוד דבר טוב, והוא בחודש אלול, אז זורקים אותה אל האשפות, ואז פועל אדם משלם לו, וכאורך איש ימציאנו. זאת אומרת, שעבודת הבירור היא כמו שאמרתי, איך משתמשים בדעת בצורה נכונה? נכון, על ידי מחשבה, אבל איך? אתה פשוט מברר, אתה עושה רק עבודה אל-טבעית. הפשט הוא רק לברר את הניצוצות מתוך הקליפה. לא להתחבר בדרכי טבע. אנחנו תמיד אומרים שהטבע הוא הסתר פניו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו רוצים לעבוד באור פניו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בעצם מחזירים, אנחנו בעצם יוצאים ומפקיעים את עצמנו מכל חוכמות הטבע, אל החוכמה האלוקית, שהיא מופקעת מכל המהלכים. איך עושים את זה? בתאי של בירור. וכשאדם מתבודד בצורה כזאת, וכל עניינו זה להגדיל ולהעצים את האמונה האל-טבעית שלו, אז הוא זוכה. הוא זוכה באמת לא להתבלבל בהשקפות עולם וכו'. הייתי רק להגיד דבר אחד, הרבה אנשים בדור שלנו, בתקופה שלנו, הבחירות בארצות הברית, שואלים את עצמם, רגע, מה קורה פה? הנה, סוף סוף טראמפ עלה, ואחרי שטראמפ עלה, הוא בטח לא שייך לפדר העולמי,
ועכשיו אולי כדאי באמת, אנשים שואלים אותי, אולי כדאי שלרדת לארצות הברית, באמת, התשובה היא, שימו לב מה שקורה, אין הבדל בין ימין לשמאל, שניהם מקבלים הוראות מאותו מקום. הראיה למה שאני אומר, זה שאותה בורסה שהייתה אמורה להתמוטט, מיד יומיים אחרי זה כבר קמה ועל הפליים, כי מישהו חשב בוול סטריט ובמאפיה העולמית שבעצם יש אפשרות לעבוד עם טראמפ, והוא יכול להתחבר לכל הסיפור הזה. צריך להבין שכל ההפגנות שיש, בסופו של דבר יכולות לגרום לכך שזה יהווה עילה, כן, אנשים רוצים בחירות חוזרות בארצות הברית, אנשים רוצים, לא מקבלים את התוצאות. זה יכול לגרום לדבר אחד, שבסופו של דבר, טראמפ יחליט לצאת עם מרשל לו כנגד כל המתנגדים לו. ושוב פעם, צריך להבין, אין לבדל, מה? אמרתם טראמפ, אבל אתם מתכוונים לאובמה. אני מתכוון לטראמפ, אני גם מתכוון לטראמפ. טראמפ, כשאובמה יכול עכשיו להכריז במשטר צבאי, עדיין הוא הוחלף. כן, אני אומר שאפילו טראמפ, אני כבר לא מדבר על אובמה שכולנו יודעים שהוא שייך לסדר העולמי החדש. טראמפ, יש אנשים שחושבים, לא, הוא ימני, לא, הוא לא יכול להיות שייך לסדר העולמי. וזה לא נכון, אין הבדל בין ימין לשמאל. המלחמות ביניהם על יוקרה או על כבוד או על שליטה, היא קיימת בתוכם. אבל כל פנים, זה גם מתג שווא כלפי האוכלוסייה, צריך להבין דבר אחד, הם שניהם בסופו של דבר, איך טראמפ יוכל לפעול נגד מערכות שלמות שנבנו במשך עשרות בשנים, שכל הנשיאים היו שייכים למאפיה העולמית, כן? רוב נשיאי ארצות הברית, אולי מלבד בודדים ויותר, הם קידמו את הסדר העולמי החדש, וול סטריט, איך הוא יעבוד מול כל המערכות הללו, שהן כולם כבר נמצאות על מסלול מאוד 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 מוגדר, והם יתנגדו לכל מהלך שלו, הוא צריך להבין שנשיא הוא לא כל יכול, אלא הוא מוגבל ביכולות שלו, והוא נזקק לאנשים סביבו כדי לבצע מהלכים. אם פשוט ינהלו לו דלתות, הוא לא יוכל לבצע שום מהלכים, הוא צריך להתפשר, הוא צריך לקבל תכתיבים בסופו של דבר. ויותר מזה, צריך להבין שבכלל אף אחד לא אמר שבגלל שיש לו בת יהודיה, בת שהיא תהירה או כל דבר אחר, אז הוא עדיין, הוא לא קשור לסדר העולמי. יש אפילו יהודים שנמצאים בתוך הסדר העולמי. ויש אפילו אנשים שנמצאים, אז כך שזה לא שייך. טראמפ בוודאי בסדר העולמי. גם הימין וגם השמאל. לכן הסמל שלהם צריך לזכור, הרבה פעמים, אתם תראו נשר עם ראש לשני כיוונים. גם לקפיטליזם וגם לקומוניזם, גם לימין וגם לשמאל, גם לסין וגם לאמריקה. הם בעצם עובדים בשיטה של להשתחל פנימה לשני הצדדים ולהגיע לשליטה. והכתר נמצא מעל הראש, זאת הגישה שלהם. הנקודה היא שאני כבר לא מדבר על העידן שבו עד ינואר, שבו אובמה יכול לעשות מהפיכות. אנחנו לא יכולים לדעת, אבל אנחנו לא מביאים. על כל פנים, אפילו טראמפ, שהוא כן יעלה, ויש אנשים שכל כך מתנגדים, יש הפגנות היום בארצות הברית, נגד התוצאות, ואנשים שרוצים בחירות מחודשות. צריך להבין שגם הוא מחויב לאותה מערכת של סדר עולמי חדש, ואמריקה נשארה בסכנה. אגב, אם אמריקה הייתה עם מומחים בנושא כלכלה, שקשה להם להאמין שהכלכלה בארצות הברית לא תקרוס עד הבחירות, אז מה קרה פתאום? שעכשיו פתאום, כמה זמן זה עוד יחזיק? אז אתה מבין שאני אומר, זה ייתכן מאוד שזה יחזיק עוד תקופה מסוימת, אבל אין לזה אורך נשימה. בסופו של דבר אמריקה תקרוס כלכלית. אנחנו לא יודעים מתי, אף אחד פה לא נביא, אבל גם, זה הוכחה מרואה את הדד, אנחנו יודעים שלא ייתכן שאיש עסקים פתאום, לא חסרים על שעסקים, פתאום קם, נכנס למערכת, זה הופך להיות נושא, זה גם כן שאלה שצריכים לשאול, מה קרה פה? מי העלה אותו? מי בעצם הביא אותו לכל הזירה הזאת, ואולי כדי להציג מטע, הרי צריך להבין שהסדר העולמי רוצה מאוד שאנשים יאמינו בשלטון. כי אם יאמינו בשלטון אפשר להמשיך להוביל אותם, דרך השלטון שהוא כלי, כי הם מאמינים בו, אז הוא שולט עליהם, להמשיך להוביל אותם, לאותה אג'נדה של סדר עולמי.
כל פעם זה יהיה מתג של חדש. כל פעם ירימו מישהו אחר מכיוון אחר, בלתי צפוי. זה ימין, אם זה שמאל, אם זה קושי, או אם זה... לא, זה לא משנה. הם מבינים את הפסיכולוגיה, הם מבינים שחושדים בהם, הם ינסו לנטרל את זה פסיכולוגי, בדרכים כאלה ואחרות. אנחנו לא צריכים להיות פתעים ולחשוב שאם כרגע כן, הרפובליקנים עלו ולא הדמוקרטים, אז כאילו, לא, לא. הם פועלים גם מתוך הדמוקרטים וגם מתוך הרפובליקנים, אולי יותר מתוך הדמוקרטים, בסדר. אבל דיברו שהילרי קלינטון היא באופן מוצהר שייכת לסדר עולמי. אבל זה לא אומר שאין אדם חדש שנכנס לזירה. האדם החדש הזה הוא לא. אולי זה יוריד לחשדות. אז הם המשיכו לנהל הלאה מתוך האמון שהציבור שוב פעם גרמו לו שוב פעם מצג שב להאמין ולפתוח, להוביל אותם באף לאג'נדות שלהם. צריך להיזהר מזה מאוד. צריך להבין ש... העולם שלנו הוא מורכב, יש פה מהנדסי מוחות, מהנדסי פוליטיקה, אין מקרה בפוליטיקה, כמו שאומר תומאס ג'פרסון, נשיא ארצות הברית. ועלינו להתפתות. הרב, שמענו מהרב יואל צבי רוזנברג, שאתם מכירים אותו, שהיום הם מזריקים שבבים לתינוקות גם בארצות הברית וגם באירופה במקומות שונים וגם באוסטרליה. שהיום כל תינוק שנולד, כמעט כל תינוק שנולד שהם יכולים לעשות את זה, בלי שגידו מהעניין הזה, אז בארצות הברית, אוסטרליה ואירופה בחלק מהארצות מזריקים להם כבר שבב אלקטרוני. זה לא חדש, אנחנו יודעים את זה. אני לא שמעתי את זה גם בשידור, וכן, זה הלך ויגדל, גם בישראל מכינים את הציבור לזה עם תעודת זהות ביומטרית. וכמובן, יתנו גם בנפיט, יתנו, כאילו, ינסו לשכנע את הציבור. תשמע, אתה צריך לשלם כסף בשביל להוציא פספורט. עכשיו, תעשה תעודת זהות ביומטרית, לא תצטרך להוציא פספורט, אתה צריך לשלם על פספורט, וזה עוד תקנת. אז יש לזה, הם בכוונה עושים את זה, שיהיה לזה בנפיט, שיהיה לזה הטבות. וכך אנשים יתפתו לעשות את זה, ברור. מה השאלה? שמענו אבל לדברים הרי יותר מזעזעים. פה עושים את זה ביומטרי מבחינת תעודה. ובחוץ לארץ כבר מזריקים שבבים אלקטרונים לתינוקות. כן, אבל זה עוד פעם. זה הכנה לקראת. לא עושים את זה בבת אחת. אנשים מיד מבינים שזה נוטל את זכויות הפרט מהם. אז מה אתה חושב? לא זו ביומטרית. בסופו של דבר זה מין... כמו איזה מין כרטיס אשראי כזה, שהוא מין הכנה, כן, עם הטביעות אצבע, עם הפרופיל, עם ה... וזה קושר את זה לביולוגיה, וזה קונספט שנכנס פנימה לתוך התודעה הציבורית, ובסופו של דבר, יהיה קל מאוד לדבר על שביב אלקטרוני בתוך הגוף, מה הבעיה? זה כאילו, זה דומה, לא? זה לא נורא כל כך. המעבר הוא לא מעבר, הוא מעבר רגעתי. כן, גם קיבלנו הודעות לאחרונה מאזינים בכל הארץ, אני מניח שאתם גם שמעתם על זה, שרואים מטוסים מרססים באזור ירושלים שמענו, גם בבני ברק התקשרו ואמרו את זה. כן, אנשים התקשרו ואמרו לי שאתם רואים את זה, נכון. אז מה קורה פה עליו? מה קורה? אנחנו... תראה, אני אמרתי את הדברים, אני חושב, אמרתי אותם לפני כמה חודשים, אתה זוכר שהתחלתי לדבר על זה? כן. דיברתי על זה לפני 4-5 חודשים. דיברנו על זה שאנחנו רואים את זה בארצות הברית, ואנשים רואים את זה גם בארץ, ודיברנו על זה מעל אלעד באחת מהשיחות, אתה זוכר? כן, רק אני אומר, הרי אנחנו רואים שגם המשפחות של ה... בוא נגדיר את זה, הממשלה וכל אלה, גם הם נמצאים באזורים האלה. אז מה, יכול להיות שמרססים דברים גם במקומות שהם נמצאים בהם? אני לא יודע אם מרססים בכל מקום. יכול להיות, ברור לי שהריסוס הוא אפקטיבי. זה לא ריסוס גורף. מרססים באזורים מסוימים, זה הכל... ברור שזה... בצורה סלקטיבית. אני לא מאמין שרססו מעל משרדי ראש הממשלה, ולא מעל משכן הנשיא, ולא מעל הרבה מקומות אחרים.
אבל אתה יודע, אנחנו אזרחים מתמימים, אנחנו בדיוק יודעים הכל, אנחנו רק, לנו לא מגלים הכל, אתה מבין? כאזרחים לא מגלים לנו הכל. מה שרואים בארצות הברית, אנחנו רואים את החשדות של הציבור ואת העדויות. יש ממש סרטונים שלמים שמראים עדויות של דברים, של דברים על יותר מזה. סרטונים איך נראה המטוס מבפנים. איך נראה המטוסים מבפנים, כל המחלים שלהם, הכל. אז זה ברור ש... שהדברים האלה הם אמיתיים לגמרי. אנחנו לא מעססים. יותר מזה, יש גם עוד עניין של מזג אוויר. לא רק עניין של ריסוס כימי וכו', עם מתכות לעניין הבריאות, לגר הבריאות של האוכלוסייה. יש עוד עניין. עניין הוא של שליטה במזג האוויר. אני סיפרתי לך בפעם הקודמת, אם אתה זוכר, שישנם תחנות מתח עם שבשבות במאות או לפעמים באלפים של שבשבות, שהרוח מסובבת אותם ומייצרים טעינה חשמלית שמתפרקת במיליוני וט. מפרקים את זה מיליוני וט לתוך האוויר, כאשר למעשה לפני כן הם כבר מפזרים חומר כימי, שההתפרקות של אותה טעינה חשמלית יוצרת אינטראקציה עם החומר הכימי, יוצרת גשם של או מזג אוויר כזה או אחר. והם עושים כל מיני ניסויים כאלה כדי לשלוט במזג האוויר, כי המטרה שלהם היא שליטה בטבע. כן, נראה לי שהאור כאן האחרון שהיה, גם כן הבנתי שיכול להיות שהיה איזה סוג של ניסיון שהם עשו. יכול להיות גם, ייתכן שיש להם השפעה על יותר מזה, אנחנו לא בדיוק יודעים, אבל יכול להיות שייתכן מאוד שהם יגיעו להישגים כאלה ואחרים, אבל כמו שאמרתי לך, אם אתה זוכר, אז דיברנו בעבר על ניסיון לשלוט בתנאי הטבע, כי אלה הם רוצים להיות אדוני העולם, אם אתה זוכר. עץ הדעת, מה שנקרא, שליטה ויתן כאלוקים. אז המטרה בסופו של דבר לשלוט, לשלוט על האנושות, לשלוט על הטבע, וגם לביים התגלות אלוקית. לביים התגלות אלוקית על ידי, אם אתה זוכר, כמו שדיברנו על הולוגרמות, ודיברנו על... לביים התגלות. לביים את זה ב... יחד עם שליטה בתנאי הטבע, אז יכולים ליצור שלג ופתאום ברק ורעם ופתאום הלוגרמות של, לא יודע מה, של מלאכים וכאלה מין דברים של דיון התגלות, מה שנקרא. כן, אמרנו אמרנו שאפשר לנסוע ברחוב ולראות פתאום שתי דולפינים קופצים מאמצע הכביש. נכון, אבל תשמע, זה מה שאני אומר לך כרגע, אתה יכול לראות את זה היום. תבוא לירושלים ותיכנס, יש לך פה איזה מופע, הלוגרמה. יכול להיכנס, קונה כרטיס, גם בתל אביב, קונה כרטיס. לוקחים היום בית ספר, והם מכניסים אותם למגרש כדורסל, והם מחכים, אתה פתאום רואה לוויתן קופץ עם פלאש של מים, כאילו ניתז לכל הכיוונים, כמובן אף אחד לא נרתב. זה הכל אפקטים של אור, תלת מימן. הלוגרמה. ו... כמו שאמרתי, המטרה בסופו של דבר של נאסא זה להגיע לשליטה על בני אדם, אבל שליטה גם בתודעה שלהם וגם באמונות שלהם. שעבד. שליטה טוטלית, וכמו שאתה אמרת, אתה דיברת על שביב אלקטרוני. שביב אלקטרוני, מה המטרה? המטרה היא שליטה מוחלטת באנושות, נכון? שליטה מוחלטת זה אפילו עושק של זכויות הפרט. זה דבר גם כאן, זה דרכים נוספות. יש עוד באמונות שלהם, שהם יחשבו הבורים, המולטטות, המון העם, יחשוב שהוא
להגיע לאיזושהי אמת, אבל הם מנסים להנדס את זה. להוביל את האנושות לאן שהם היו רוצים להוביל אותה. רוני, אני אסיים את השידור. אני מודה לך ולכל המאזינים של רדיו כל הגאולה, בעזרת השם. נשתמע בעזרת השם שבוע הבא. בעזרת השם, תודה רבה הרב בן אסור על הדברים האלה, ותודה רבה למאזינים שלנו בארץ ובעולם. בעזרת השם, עוד יהיה הרבה דברים חיוביים, ולא לשכוח שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ולא משנה מה יהיה, הכל רק לטובתו של היהודי, וכל תפילה יכולה לשנות את הדברים. אמן ואמן. ברוך תהיה. ברוך תהיה. הנחם הועבר לחדר הוועידה. השידור יחל מיד עם כניסתו של המנהל.